קודם כל יש איזה שאלות, יש איזה בעיות, יש משהו שמפריע, מה את אומרת, מורן? יש הרבה דברים, לפי החיוך שלך אני רואה כבר יש דילמות. לא? הכל בסדר? נחמד פה? מה את אומרת? בסדר? בנות נחמדות? יופי. בסדר גמור. אתם העתיד של עם ישראל. אין הרבה היום, קצת נשאר. שמעתי איזה סיפור, מה זה סיפור? משל. מה המשל אומר? היום המצב בעולם זה משל לאבא שהיו לו 10 בנות. לא 10 בנות, 10 ילדים היו לו. 9 מהם מורדים בו, ואחד הוא איתו. עוזר לו, נאמן לו, ובסוף גם האחד הזה בא והתחיל לפשל. כמה צער יש לאבא על האחד האחרון? על 9 שעזבו אותו, נשאר לו, כל עוד יש לו עוד בן אחד מסור או בת אחת מסורה, אז יש לאבא טעם לחיות, שכבר האחד האחרון מתחיל לזייף ולמרות בו, הצער הרבה יותר גדול. מה אני אומר פה? זה המשל. מה הנמשל? הנמשל שיש בעולם כל כך הרבה רשעים וכל כך הרבה טועים וכל כך הרבה יהודים וישראלים נהפכו לגויים גמורים בדרך חיים שלהם. ממש אין שום קשר בינם ליהדות, אפילו גרגיר. שום דבר, לא תפילין, לא שבת, לא לבוש, לא ציצית, לא לימוד תורה, ממש כלום, כלום, כלום. שבנותינו היום מתבוללות עם גויים וכל מיני דברים שקורים בעולם, הקצת בנות, אני יודע כמה, 20-30 מדרשיות שיש בכל העולם הזה, זה הקצת שנשאר לקדוש ברוך הוא. אם אלה מזייפים, זה הכאב הכי נורא שיש. זה יותר גרוע מה-90% האחרים. כי כבר זהו, לא נשאר כלום. זה הקצת שנשאר, זה מה שאני תמיד אומר. זה מה שחסר, שהקצת האלה יזייפו ובאמת לא נשאר כלום. בכל מקרה, שאלו אותי על מה יהיה השיעור, אז אמרתי דרך ארץ. כי דרך ארץ זה כולל הכל בתוכו. כתוב דרך ארץ קדמה לתורה. למרות שההסבר האמיתי של דרך ארץ זה הכוונה, גם לפני שהתורה ניתנה, היו בערך 2400 שנה בעולם שאנשים עשו חוקים. סללו כבישים, לקחו מיסים, היה כל מיני חוקים שהקהילות עשו להם. איך היה שבטים, היה ראש השבט, היו חייבים לשאול ממנו רשות. נגיד קבעו שאם מישהו יש לו בת זוג, אז היא שלו, כן? שלא יהיה אנדרלמוסיה, כן? אז היה חוקים, לא שלפני שלא הייתה תורה, באמת לא היו שום חוקים בכלל. היו חוקים, זה מה שנקרא ארץ, דרך ארץ, כאילו way of life, דרך ארץ קדמה לתורה, כן? עכשיו שבתורה, חלק מהדברים שכבר היו התורה כותבת, כדי שלא יהיו ספקות. אבל הרבה דברים, התורה חידשה. למשל, אף אחד לעולם לא היה, הנה יש כאן כיסא. אף אחד לא היה יודע בעולם, לעולם לא היה יודע אף אחד את חוקי כיבוד אב ואם בלי התורה. היו יודעים שצריך לכבד את ההורים באופן כללי, אבל אף אחד לא היה יודע עד איפה זה מגיע. אף אחד לא היה חולם. אף אחד לא היה יודע שיש דוגמה מצווה של שילוח הקן, לגרש את היונה ולקחת את הגוזלים ובזכות זה יש לך אריכות ימים, מה שייך? לעולם אנשים לא היו חושבים על כאלה חוקים. אף אחד לא היה עושה חוק של פסח, לאכול חמץ ומצות בפסח, מה זה שייך? אנשים לעולם לא היו מגיעים לזה. גם על יום חופש, שנאמר היו מחליטים שצריך יום בשבוע חופש כדי שהאדם יתרענן, אז היו עושים את זה כמו אצל הגויים, יום מנוחה, די אוף, נגמר, אין שום חוקים, אין עניינים רוחניים. זאת אומרת, התורה באה וחידשה לנו את העולם, זה מה שכתוב, אם מלא ניתנה תורה, היינו למדים דרך ארץ מהחתול ומהתרנגול, ככה כתוב, בגמרא בעירובין, אמר רבי יוחנן, אלמלא דרך ארץ, היינו למדים דרך ארץ מהחתול ומהתרנגול, למה? שהחתול או הכלב, כשהם עושים צואה, הם חסים את זה עם הרגליים. מי גילה להם להיות מנומסים? החתול והתרנגול. תרנגול, מה מיוחד בו? לפני שהוא בועל את בת זוגו, הוא מפייס אותה, מאוד. ככה, איזה חצי שעה לפני, הוא מקרקר סביבה ונותן לה תשומת לב,
עד שהבת זוג מתרצה לו, הוא עושה לה טקס שלם, ג'נטלמן, מה שנקרא בימינו ג'נטלמן, כן? לא איזה אחד גס רוח, חזיר, שבא ומתקיף. או, פתאום יש הרבה בנות, מה קרה? התורה מחולקת לשתי קטגוריות, מצוות של בן אדם למקום ומצוות של בן אדם לחברו, זה כולם יודעים. מה לדעתכם יותר חמור? מצוות בין אדם למקום או אדם לחברו? מה אתם אומרים? אדם לחברו. יש מישהי שחושבת שזה בין אדם למקום? אני אשאל שאלה, אדם שנתן לחברו סתירה, בלי שום סיבה, סתם, התחשק לו, אז זה עבירה חמורה, נכון? אדם שהדליק חשמל בשבת או סיגריה, למי נותנים עונש הרבה יותר חמור? מי שהדליק סיגריה בשבת או אחד שנתן לחברו סתירה? מי שהדליק סיגריה בשבת במזיד, מה עונשו? קרב. סקילה, מוות, הוצאה להורג בדרך הכי אכזרית שיש, והכי גרוע זה סקילה וקרב לנשמה. זאת אומרת, הבן אדם הזה גמור. אלא אם כן הוא זכה לחזור בתשובה לפני שמת. היום בימינו הם בדין, אז לא יכולים להוציא אף אחד להורג. אבל זה גם חברות, זה גם מורם, גם שם, גם חבר. אצל בן אדם המקום זה רק הבחרה בשם. יפה מאוד. גנבת לי את הפסקה הבאה, בסדר. אבל יש עניין שנכון שהעבירות של בן אדם לחברו, העונשים האלהם לא מתקרבים לעונשים של קרת וסקילה ושריפה וכל מה שהתורה אומרת. מצד שני, כל פעם שאדם עובר בעבירה בן אדם לחברו, הוא בעצם עושה שתי עבירות. עבירה אחת בינו לבין החבר, שהוא צריך שהחבר ימחל לו. זאת אומרת, הוא תלוי בחבר. החבר נהיה הבוס שלו כרגע, כי אם החבר לא יסכים למחול לו, הוא צריך שלוש פעמים להתחנן אליו בכל דרך שהיא, שיפייס אותו, כן? ואם זה רב חשוב, 1,000 פעמים הוא צריך לבקש ממנו מחילה. עד 1,000 פעמים. ואם הוא אומר לו, לא מוכן, לא מוכן, ככה כל יום הוא בא, מתחנן, לא עוזר, לא, לא עוזר, לא עוזר. 1,000 פעמים, על איזו מילה שהעליב אותו. אולי בגלל שבן אדם למקום, יותר קשה לאכוף את זה מאשר בן אדם לחברו. כי אם אתה תדליק סיגריה בבית, אף אחד לא יראה את זה. אבל אם אתה תרביץ לחבר, יהיה מי שילשין. לא, אני מדבר מבחינת שמיים. הרי אנחנו לא כל כך מעניין אותנו מה העונש של בית דין. זה החלק היותר קל בסיפור. כי בימינו במילא אין בית דין, אז לא מוצאים אף אחד לאור, גם אם רואים מישהו עם סיגריה ברחוב, כן? אנחנו מדברים בימים שאין בית דין, הקדוש ברוך הוא עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר מכתבים, זה פסוק ברור, מפורש, אין חוכמות. כל פעולה ופעולה מוקלטת, בחדרי חדרים, בגלוי, בפרסיה, הכל מוקלט. ועל הכל נעבור ביום הדין. כל שלב ושלב, כל צעד שקרה לנו בחיים, כל מילה שיצאה מהפה, כל בזבוז זמן, כל שינה שהתעצלנו לקום בבוקר, כל פגיעה בחברים, וגניבה, וגזל, וקמצנות, הכל, הכל נעבור ונעבור דבר דבר, ילכו איתנו לקדוק של הפרט האחרון. גם אחד שהוא כופר בהשם, ומאמין שבאנו מהקופים, ומפץ, כל התיאוריות בגרוש שממציאים כל שני וחמישי כדי להתחמק מאחריות, גם אלה ידונו אותם במלוא חומרת הדין הזה שלא עשו נטילת ידיים בבוקר. תשאל, מה זה שייך? אתה שואל, אתה רוצח על נטילת ידיים? ועזוב אותו, יש לו כבר מספיק בעיות. שאל אותו על הרציחות שלו, על האונס, על ה... אפילו על שבת, אבל מה אתה מדבר איתו עכשיו על נטילת ידיים? אכל לחם בלי נטילת ידיים. בסדר, ביג דיל. עזוב, תוציא לו את זה מהתיק. בימינו, אם למשטרה יש דוגמה אדם שרצח 3 ואנס 5 ושדד איזה 2 בנקים, ובסוף יש איזה מקרה שהוא נתן לזה מישהו ברחוב סתירה. אז המשטרה את זה כבר לא יכניסו לתיק בכלל, מה הם צריכים את זה? אז בעצם זה שהשופט ידון אותו על הרציחות ועל האינוסים שלו, כבר גמור לכל החיים, מה צריכים לבזבז את הזמן לפתוח קייס חדש? או שגנב איזה קופסה סיגריות מאוטו ושבר את החלון? זה לא מכניסים בכלל. אז למה לא מתחילים את זה? פה, בעולם הזה, אבל בעולם הבא אין אי אפשר לברוח מכלום. זה העניין.
כתוב מה נביא, אולי אני אקרא לכם את זה, חבל שלא הבאת את המחשב. יש כאן ספר יחזקאל? לא. תנ"ך יש פה? לא. אתם יודעים מה? זה חשוב, כדאי לי לקרוא לך. אחת לתמיד שנדע, אני אבקש ממנו שיעלה את המחשב שלי, רק שנייה. זה מאוד חשוב מה שהנביא מסביר, מה קורה אחרי שאדם חוזר בתשובה על העבירות שלו, ומה קורה לאחד שהיה חרדי ועזב את הדת. צריכים להבין אחת לתמיד מה באמת האחריות שלנו. זאת אומרת, מה קורה אדם עשה, ויום אחד הוא נשבר. מה קורה לכל המצוות שעשה? מיכאל, תעלה בבקשה את המחשב שלי, מכילה, יש פה איזה משהו שאני צריך מהמחשב. או במושב האחורי, האחרון, המושב השלישי. אוקיי, בקיצור, בשמיים אין התחמקות משום מעשה. פעם אחד אמר את זה בדרשה, אז שאלו אותו, מה אתה רוצה להגיד? שיבוא אחד כמו בן גוריון, שגזר לתימנים את הפאות, ועשה ולימד כל כך הרבה כפירה, וכפו כל מיני דברים בקום המדינה, ידברו איתו על זה שהוא לא למד תורה. הרי מה כתוב בשמיים? השאלה הראשונה ששואלים את הגבר במשפט, יש שלוש שאלות. שאלה ראשונה, האם קבעת עיתים לתורה? זו השאלה הראשונה. מה השאלה השנייה? האם נסעת ונתת באמונה? כל המסע ומתן שלך עם בני האדם היה ביושר? שהכל היה תכמונים, רמאויות, זיופים, שקרים, העמדת פנים, אחד בפה, אחד בלב, אני יודע, מתייך, מעגל פינות, כמו שרוב החבר'ה רגילים. זו השאלה השנייה. זאת אומרת, מקפידים קודם כל על לימוד תורה, על היושר, על האתיקה, והשאלה השלישית, בלי ותונה, שכנראה שזה חשוב מאוד, האם ציפית לגאולה כל רגע ורגע? יש הרבה חרדים, צדיקים, אבל הם שום הבאה מינה על הגאולה. יבוא משיח, לא יבוא משיח, לא אכפת להם. לא שואלים. נשים, מה עיקר התיקון של אישה בחיים האלה? הכי חשוב, צניעות. שאלה ראשונה, ובעצם זה כבר יותר מ-50% מהתיקון שלה בחיים, זה הצניעות. אישה ששומרת שבת וצניעות, 90% מהניסיון שלה יש לה בכיס כבר. כל השאר ביחד, אולי 10%. הכל ביחד. אם כל החיים שלה יאכלה נבלות וטרפות, חמור, שרימפסים, חזיר, מה שאתם רק רוצות, לא ישווה ליום אחד שהיא הולכת לא בצניעות. זה ההבדל, שיהיה לכם ברור מה החומרה של חוסר צניעות. למה? כי ביום הזה שהיא הלכה בחוסר צניעות, עם גנים צמודים וחציות פתוחות ויותר מדי גבוהות, וכל הבגדים האלה שלוחשים היום שנמתחים כדי להבליט את אברי הגוף, ראו אותה בערך או מאות גברים או אלפי גברים. כל אחד מהגברים האלה כבר התחיל לו כל מיני ציורים ומחשבות בראש, וזה גרם לו לבעיות עם האישה שלו ועם הזה שלו ועם הארוסה שלו, וזה גרם לו לעשות כל מיני עבירות, וזה דבר מוליך לדבר, ואין דרך למצוא את הבחורים האלה כדי להתנצל בפניהם ולבקש מהם מחילה. אין דרך. תודה רבה. אז עכשיו, גם אם אישה חוזרת על זה בתשובה, התשובה שלה לעולם לא יכולה להיות מושלמת על צניעות. כי היא לעולם לא יכולה למצוא את הדברים האלה. למשל, אדם שגנב, אפילו דולר, והוא חזר בתשובה על זה, הוא מאוד מתבייש, הוא מתנצל, והוא כבר ישר כמו סרגל מהיום והלאה. אבל הוא לעולם לא החזיר את הדולר לערובן הזה שהוא גנב ממנו לפני 10 שנים. אין לו תשובה מושלמת. נכון שהקדוש ברוך הוא ייקח את זה בחשבון, שהוא מתחרט, וזה יוריד לו הרבה, אבל להגיד שהוא ב-100% נקי אי אפשר. זאת אומרת, כל העבירה בין אדם לחברו, אם לא ביקשת מחילה גמורה והאדם מחל לך, אף פעם אתה לא יכול לעשות תיקון ב-100%. חמור מאוד. לכן עבירות שבין אדם למקום, יום הכיפורים מחפר. עבירות שבין אדם לחברו, יום הכיפורים אינו מחפר. כמו שהיא אמרה לי מקודם, עבירות בין אדם לחברו זה בעצם שניים. מה זה? זה גם עבירה בינך לבין החבר, וגם יש לך בעיה עם השם שאמר לך תיזהר לא לפגוע בחבר. זאת אומרת, יש לך שניים פה. אחד זה עיקת החבר, שזה עבירה. איך הקדוש ברוך הוא אמר? ולרשע אמר השם, למה תכה רעך?
למה תקה, לא למה היקית. פירוש, רק ירים את ידו, לפני שנגע בו, כבר הקדוש ברוך הוא שם עליו חותמת רשע. רק עשה ככה, לך, אני ארוג אותך, נגמר, הוא כבר רשע בשמיים. עד כזה כך זה חמור. אבל אף על פי אם כן, שזה חמור מאוד, לא ראינו על אף איסור בין אדם לחברו, אף עונש של קרת לנשמה. נכון, זה חמור, מקבלים על זה עונשים, אנחנו סובלים על ההתנהגות שלנו. אבל אף פעם לא מצאנו על איסור בין אדם לחברו, שהקדוש ברוך הוא אומר, ונכרתה הנפש ההיא מישראל. זה אנשים קולקטיביים. אבל רק על דבר אחד, שזה בין אדם לחברו, יש עונש קרת. אישה נידה, שהחטיאה את בעלה בנידה, גם היא וגם הוא קרת. גם היא וגם הוא. אף על פי שאשתו... אז אמרתי, חזרה בתשובה על הכל יש, אפילו על רצח, למרות שאי אפשר, אי אפשר להחזיר את האדם לחיים. והילדים שלו כל החיים יסבלו בגלל שגדלו בלי אבא. ואתה כבר עשית תשובה וביקשת סליחה, ואולי גם, לא יודע, אולי שלחת להם גם צ'ק של מיליון דולר, אתה לעולם לא יכול לתקן, אתה מעוות לא יוכל לתקון. כן. מישהי עושה לה רע, וזה כואב לך, ויהיה כולו כאילו ביקשה סליחה, ויהיה כולו לא אכפת, אני חושבת שזה הדבר הנכון שעשתה, והיא ממשיכה לעשות את זה הרבה פעמים, ומה שתעשי, מה שתגידי לה, יפה, זה לא יעזור, ואחר כך את תחזירי לה במשהו קטן, זה גם הצלחה לבקש סליחה, או כן? הצלחה אחר כך מישהי הרי? אסור לנקום, בתורה כתוב לא תיקום ולא תנטור. לא לנקום. כאילו, אם בוא נגיד, אני לא הייתי עושה את זה, לא הייתה מפסיקה, כאילו... אז את שואלת את השאלה יותר מדי בכלליות, זה צריך לפרט את הפרטים. בדרך כלל, שיש בעיות בין אדם לחברו ואחד פוגע בשני, הנפגע צריך לקחת את הפוגע בארבע עיניים, ולהגיד לו מה שאתה עושה פוגע בי, וקשה לי למחול על זה, ואני מקפיד על זה, וזהו. עכשיו, אם הוא ממשיך, אז יש כמה דרכים. או דרך אחת לברוח ממנו, להתרחק ממנו אם זה אפשרי. אם זה לא אפשרי, אז תלוי מה הוא עושה. אם באמת הוא ממש פוגע, למשל גונב ממך. למשל לוקח ממך דברים בלי רשות והורס אותם, דוגמה. אתה אומר לו, אל תיגע, והוא לא אכפת לו גזלן. מותר לך להתחמק ממנו אפילו בכוח. איך אומרים, הבא להורגך, השכם להורגו. אבל אם זה רק מילולי, למרות שמילולי לפעמים פוגע יותר גרוע מכוח, כן? פיזי. הוא פוגע לך מילולי, תברח. אתה לא חייב לעמוד ולקבל את הביזיונות. אז עוד פעם, יש מצבים בחיים שאי אפשר להתגונן בפניהם. למשל, אדם עני. הוא הורג את עצמו בשביל להיות עשיר או להרוויח כסף, ולא הולך. מה הוא יכול לעשות? הוא לא מצליח לצאת ממעגל העוני. במיוחד בישראל, אם היית חייב 1,000 שקל, ברחת לאמריקה עד שיהיה לך את 1,000 שקל, אחרי שנה אתה רוצה לחזור, זה כבר נהיה 1,000,000 שקל. כל הריביות שלהם והצמדות, מדינה אוכלת יושביה, כן? שם אין שום כבוד לבני אדם. באים, מוצאים אותך, זורקים אותך מהבית, לוקחים לך את המכונת כביסה, שקנית פעם זה ספה ולא הספקת לשלם בזמן. אין לזה סוף. ואם זה שוק אפור, אז גם הורגים אותך על זה. בכלל, כל מיני דברים שלא ראינו. פה למשל באמריקה זה יותר גרוע לצד השני. פה אי אפשר לעשות כלום לגנבים. גונב ממך הכל, אפילו לקחת ממנו את הבית, זה שנים של מלחמות, כדי להחזיר חובות. כלום. כמעט אי אפשר לגן. אדם נותן צ'ק והצ'ק חוזר, כמעט ואין מה לעשות נגדו. זה תהליך של שנים, זה מסובך, זה עורכי דין עולה הון תועפות, ובסוף מה הוא עושה? שהוא כבר רואה שהוא מפסיד במשפט, אז את הקצת שיש לו הוא מוכר, אז אין איפה לגבות. אז גם אם אתה מנצח במשפט, זה לא כמו בישראל שמכריחים אותך עד יום אותך לשלם. הוא בא לבית משפט, אומר, אין לי מה לשלם, עוזבים אותו. כל הזמן צריכים לרדוף אחריו, אולי יש מאיפה לגבות. וגם כן לא טוב. בקיצור, הדרך היחידה שהיא נורמלית זה הדרך של התורה. התורה הסבירה איך מתנהגים עם גנבים ואנשים שלא משלמים. כן. אבל מה שאמרת על הצניעות, אם זה חוזר מתשובה, אז זהו, כאילו הלכתי לו בצניעות, אמרנו? לא, יש דברים שאי אפשר לעשות עליהם תשובה ב-100%. למשל, אדם הלך עם אישה נשואה ונולד ילד ממזר. ואחר כך הוא מאוד מצטער על זה, הוא עורק את עצמו וצם ובוכה ולומד תורה ולא נגע באישה מימיו יותר, לא בגד, לא עשה כלום. נהיה משה רבנו, והוא לא יכול לברוח מהאבון הזה שהוא השאיר. יש ממזר בעולם. כל עוד הוא חי, העוול הזה זה כמו עוד קין עליו.
שהממזר ימות, אז נהיה לו תיקון. שהממזר הזה הולך מהעולם, זהו זה. עכשיו, אם הממזר הזה התחתן וממשיך להוליד ממזרים, האבון הזה ממשיך לטייל. אותו דבר לשון הרע. אתם ראיתם פעם את ההרצאה שלי, מכתב מבורא עולם, אימייל מבורא עולם? ראיתם סיפור מאוד עם הרבה מוסר השכל, בוויבסייט. כדאי לכם לראות את זה. דבר פשוט פעוט, יכול, אתם יודעים, זה כמו כדור שלג שמתגלגל ומתגלגל, זה נהיה הר בסוף. זה דבר מוליך לדבר, והשם ירחם בסוף איזה, לאן זה יכול להגיע. פעולה קטנה, אני אתן לכם דוגמה שתבינו. הרב בן ציון אבא שאול, זכר צדיק לברכה, הוא סיפר בישיבה מעשה שהיה. היה כאן רב באמריקה, קראו לו הרב יעקב קמינצקי. הוא היה אחד מגדולי הדור, מושלם במידות, ענק בתורה, הוא היה במונסי. כל הצדיקים והראשי ישיבות שיש פה היום באמריקה, איכשהו קשורים אליו, או בעקיף או בישיר. והרב יעקב קמינצקי, כשהיה צעיר באירופה, הוא היה בדרך, אני חושב, לישיבת סלובודקה, ובדרך הם לא הצליחו, הוא ואשתו, הוא היה רק נשוי כמה חודשים, הם היו בשנות ה-20, והוא הלך ברגל, אז לא היה כמו היום, אתה בא, עולה על מכונית, רכבת, שקשק, אתה מגיע, אנחנו מדברים על לפני 80 שנה. היה רכבות אומנם, אבל לא היה חיים פשוטים. בקיצור, הם הולכים ברגל מהעירה לעירה, הגיעו לעירה סמוכה לישיבה. לא הספיקו להגיע, כבר לילה, אין כמו עכשיו חשמל ברחובות, נהיה חושך צרה כבר, אתה צריך ללכת למצוא מחסה. אז הוא חיפש בעיירה הסמוכה בית של יהודים, בקושי היה יהודים שם. אז היה גשם זלפות, שלג, רוחות, קור אימים, רוחות, סכנת חיים. אז הוא דפק בדלת שורה מזוזה, פתח איזה חרדי, אומר לו כן, אומר לו אנחנו מבקשים מחסה ללילה, מקום לישון, אשתי ואני, אין לנו, לא נספיק להגיע לסלובודקה, מחר נצא על הבוקר מוקדם אם אפשר. אמר לו, אני מצטער, אני לא יכול להכניס אתכם. אז הוא אומר לו, למה? מה, אנחנו אנשים ישרים, אנחנו מהעיר הזאת? וזה אומר לו, לא, לא מצטער, אני לא יכול להכניס אתכם. אז רבע שעה הוא עומד מתווכח איתו. רבע שעה, אורה, שכחתי להכניס את ה... לשים את ה... שנייה, סליחה. בקיצור, אז הרב יעקב קמינצקי דופק בדלת, הוא מבקש מהעשיר מקום לישון בלילה, והעשיר מסרב להכניס אותו, ובחוץ יש סופת שלגים וקור אימים. רבע שעה הוא מתחנן אליו, והוא לא מסכים להכניס אותם. אומר לו, תגיד, אפשר לפחות ללכת להתחבא מתחת לסככה שיש לך מאחורה? נשאר בגינה, מאחורה, מתחת לסככה, שלא השלג. אומר לו, אוקיי, בסככה אתם יכולים להיות, אבל אל תזוזו משם. אומר לו, אל תדאג, בבוקר, עוד לפני שתרגיש, כבר נלך. אז ככה היה, הוא הלך בבוקר, המשיכו הלאה ללכת. עכשיו, בשבת, הוא כבר הגיע בינתיים לישיבה, בשבת הוא מגיע לבית הכנסת, מה הוא רואה? הרב של הישיבה, ראש ישיבה, נותן את העלייה הכי חשובה לתורה, למי? לרשע הזה. פתאום הוא רואה, הוא מופיע, קוראים לו, עושים לו כבוד. הוא בא מהר לרב, הוא אז היה רק ינקלה, הוא היה בשנות ה-20. אומר לו לרב, היי, כבוד הרב, איך ייתכן שאתה נותן לרשע כזה עלייה לתורה? זה רוצח בדם קר, זה מה? יכולנו למות, דלקת ריאות כמעט חטפנו, בנס אנחנו חיים. הוא השאיר אותנו, הפקיר אותנו ברחוב. אז הרב אומר לו, תירגע, אני אסביר לך אחרי התפילה. נגמרה התפילה, הרב אומר לו, אתה יודע, זה שקראת לו רשע, הוא רחוק מלהיות רשע, הוא צדיק. הוא גם עזר לישיבה יותר מכל אחד אחר, והוא איש חסד ממדרגה ראשונה. איך זה יכול להיות? אז למה הוא לא הכניס אותנו לבית? הוא אומר, לצערנו הרב, יום לפני שבאת אליו, התארח אצלו מישהו באותה סיטואציה. דפק לו בדלת,
נהוג, אז היה נהוג, לא היה ברירה, והוא הכניס אותו אליו לבית, ובאמצע הלילה הוא שדד אותו מכל נכסיו וברח. וההוא כל כך היה מאוחזב ומתוסכל, שכבר נשבע בליבו או בשפתיו, שהוא כבר לא יכניס אליו אף אחד הביתה, שהוא לא מכיר. אתה באת, הוא רואה בחור בשנות ה-20 משם, מאיפה הוא יודע מי אתם? כבר אין, בבחינתו אין אמונה בבני אדם יותר. כיפה, לא כיפה, זה כבר לא עושה עליו רושם אחרי אתמול. לכן הוא לא הכניס אותך. עכשיו זה הסיפור. אז למה הרב בן ציון סיפר את הסיפור הזה? כי הוא אומר, הגנב שגנב בלילה לפני, הוא חושב לו לתומו, מה העונש שמגיע לי? על מה שגנבתי. נאמר, גנב 10,000 דולר, נאמר, מה התורה אמרה? חייב 20,000 דולר. פתאום הוא מגיע לשמיים, הקדוש ברוך הוא אומר לו, חביבי, אתה ואדולף היטלר אותו דבר בעיניי. אני אדולף היטלר? מה עשיתי? מה? אומר לו, בטח שאתה יותר גרוע. מה? למה? בגלל שמבחינתי הרקת עם שלם. למה? הרב יעקב קמינצקי יכל לקבל דלקת ריאות, בזמנם דלקת ריאות זה צ'יק צ'ק מתים, יומיים שלושה נגמר הסיפור, זה לא כמו היום, אנטיביוטיקה, בתי חולים, אינפוזיות, טיפולים, סיפור אחר היום. אז מכל שפעת קטנה היו מתים. היה מת, או הוא או אשתו, שניהם ביחד, והבן שלו הצדיק, שהוא גם כן היום גדול בתורה, לא היה נולד, וכל הרבנים שהיום הם ראשי ישיבות בכל העולם, שהם כבר לימדו אחרים שהם גם כן כבר ראשי ישיבות, וישיבת בית דוד במונסי, וכל הישיבות הגדולות שלימדו מיליארדים של מיליארדים של תורה, כן? כל אלה לא היו באים לעולם, בגלל הגניבה שלך, נכון? לא. תראו, לבטח. למה לא? למה, סליחה, בן אדם, קודם כל צריכה להיות לאמונה בהשם, אז יש לו דבר אחד שהוא צריך להגיד, אם הקדוש ברוך הוא שלח גנב וצריך לגנוב, אז כנראה שזה מה שצריך להיות. לא, דבר שני, לא משנה. לא, את לא, את החטאת את המטה. הטעות היא של הבעל בית, מה אתה משליך דבר אדם אחד לאדם שני, אם אחד גנב השני גנב? לא, לא. ככה אתה צריך לתת קרדיט, לדון אדם לכף זכות. זה פסיכולוגיה, ברגע שאתה מכניס מישהו אליך הביתה והוא שודד אותך, ויום למחרת בא עוד מישהו, אתה כבר נרתע. נכון, יש את הנרתע. אני יודעת מה הוא בא. בדיוק, שזה נראה זה מה שהגיע לו. הקדוש ברוך הוא שומר על הדברים שלו, באיזה מצב שהם יהיו. אבל אתם שניכם מפספסות. אנחנו לא באים עכשיו לנתח את הפעולה של בעל הבית ההוא, אם הוא צדק או לא. יכול להיות שהוא טעה בשיקול דעת שלו. גם כי הוא צריך לדון. אבל יכול היה להיות מצב, יכול היה להיות מצב שהגנב היה גורם שבגללו עשרות אלפי תלמידי חכמים לא היו באים לעולם, בגלל פעולה של גניבה. זאת אומרת, דבר מוליך לדבר. אתן לכם עוד דוגמה. למשל, אתה גנב... הוא שליח של השם. כל דבר זה של מהשם. אבל בסופו של דבר זה היה רצון השם. בדיוק. בין אם הוא בוחר כך ובין אם הוא בוחר כך, זה היה מהשם. אתה לא יכול לשים בדיוק. התוצאה שקרתה על כל... זה שזה רצון השם, גם רצון השם היה זה שתהיה שואה. אבל הוא לא נותן להיטלר על זה פרס, שהיטלר היה המבצע. הוא נותן לו על זה עונש. למה? אז לפי שיטתכם, היטלר צריך לקבל פרס, ככה השם רצה, מה אתם רוצים ממנו? אבל הוא שליח השם, נכון? מה לא? או, אז עכשיו זה הנקודה. הגנב, זה שהעשיר היה צריך להביא את כסף, ברור בדיעבד שכך השם רצה. זה שהגנב גנב ממנו מבחירת הכסף, הוא מקבל על זה את מלוא חומרת העונש. אז לכן, על זה מדובר. שאתה בא לשמיים ונותנים לך עונש, כן? שאתה בא לשמיים ונותנים לך עונש, לאו דווקא העונש הוא על מה שאתה חושב שחטאת, אתה מקבל עונש על כל ההשלכות שבדבר, לטוב או לרע, גם בשכר זה ככה. לפעמים עשית רק שיחת טלפון, הזמנת מישהו אליך לשבת, המישהו הזה בא, שמע דברי תורה, חזר בתשובה, התחזק, התחיל לחזור למוטב, אחר כך נולד לו ילדים טובים ויש להם נכדים טובים ונינים וכולם הולכים לישיבות ולומדים תורה. אז השבת הזאת לכאורה מה זה? מה נתת? שתי ארוחות? עלה לך 20-30 דולר, היה לך נגיד קצת חוסר פרטיות לאיזה שעה, שעתיים, זה כל הסיפור, מה השקעת? לפעמים זה ממש שיחת טלפון, אתה בא לשיעור? לא, לא, אני עייף, לא, אני בא, אני עובר, אוסף אותך, לא, כן, לא, תבוא, נו, אל תאכזב, אוקיי, בסדר, שלך אני בא, זהו, בזה זה נגמר, 20 מילים. והצלת נפש של אדם, הצלת נפש של אדם. אז אנחנו רואים שזה לאו דווקא הולך לפי כמה עמל וכמה עיזעת, לפעמים אתה מזיע שעה, לא יצא כלום מהמעשה שלך.
נכון, לא לטעות, על כל השכר הפיזי, או על ההשקעה הפיזית, אתה מקבל שכר בלי קשר מה יצא מזה. למשל, אדם ישב שעה לנסות להבין גמרא, לא הבין כלום. מה, הוא לא מקבל שכר? מקבל שכר על העמל. אבל יש דברים שמקבלים שכר חוץ מהעמל על גם מה שיצא. למשל, בצדקה. אם נתת צדקה לרובן ונתת צדקה לשימון, זה לא אותו דבר. למה? נתת לרובן $1,000 ונתת לשימון $1,000. עכשיו, רובן לקח את $1,000, שלח, נאמר, 3 ילדים שלו לישיבה לכמה חודשים בכסף הזה, נוצרו מהכסף הזה כמה מיליוני מצוות. אז יש לך שותפות במיליוני מצוות האלה שנוצרו בזכות $1,000 שלך. אתה מקבל שכר על המיליוני מצוות שלמדו הילדים האלה תורה בזכותך, אז יש לך שכר גדול מאוד $1,000. השני שנתת לו את $1,000 הלך לקזינו. הלך לקזינו, אימר, אכל לו כשר עם הכסף שלך ועשה כל מיני דברים. אז על הצדקה, על הרצון הטוב שהחלטת לתת צדקה, ודאי שיש לך שכר. על הזמן שעבדת להרוויח את $1,000 הזה ונתת את זה למישהו, אתה מקבל על זה שכר. אבל מה יצא מזה? שום מצווה לא יצא מזה. על מה יצא מזה? אין לך כלום. לכן הגמרא אומרת שהתנאים היו אומרים ככה. תנאים הגדולים, מה הם היו אומרים? ריבונו של עולם, מי שלא נותן צדקה בלב שלם, בנדיבות, ברצון, בשמחה, שכבר מחליטים לתת צדקה, תכשילם בבני אדם שאינם מאוגנים. תדאג שיבואו אליהם הרמאים, כי יש הרבה רמאים שבאים לאסוף צדקה. התנאים היו מתחננים להשם, עד שכבר יש מישהו קמצן, אכזר, שבאו מתחננים אליו לצדקה, והוא אף פעם לא נותן, שכבר איזה פעם הוא מוכן לתת, פעם בשנה איזה צ'ק או איזה צדקה, בבקשה, השם, תעשה טובה, שלח לו איזה רמאי שיקח ממנו את הצדקה. למה? שלא יהיה לו חוץ מעצם הנתינה, כלום המשך. שזה יהיה מצווה אחת ותו לא, זהו. מה רואים מפה? שיש דברים שזה לא בידינו. מה ייצר זה כבר לא בידינו. נכון שאנחנו יכולים לחקור ויכולים לחשוד ויכולים לברר. למשל, באו אליי פעם בא לי אחד, דופק בדלת, אני אוסף כסף לישיבה. אני רואה אותו עם כובע שחור, קצת זקן, לבוש ג'קט. מבחינת מראה חיצוני, אתה לא יכול לדעת מי הוא מה הוא. אני אומר לו, איזה ישיבה? הוא אומר לי, שם של ישיבה בארץ. אמרתי לו, איפה הישיבה הזאת נמצאת? באיזה רחוב? שימו לב איזה פשוט זה לתפוס את הגנבים. התחיל לגמגם, מוציא את הניירות, מחפש בתיק שלו. אמרתי לו, מה הטלפון בישיבה? מי הראש ישיבה? כלום הוא לא יודע. אמרתי לו, באת לסוף לישיבה, ואתה אפילו לא יודע לאיזה ישיבה אתה אוסף, איפה היא נמצאת, כלום. ויש... רגע, רגע. אמרתי לו, אתה יודע מה? בסדר. עזוב, נו, מחמחו לך, סע לשלום. הלך. עברו איזה 5-6 שעות, בא לי מישהו אחר, דופק בדלת. התחלתי לדבר איתו על מה אתה אוסף, אני מתחתן עוד 3 שבועות, ואני צריך כסף לחתון, הכנסת קלה. אני אומר לו, טוב, לפחות עכשיו בא מישהו שיש לו סיבה משכנעת, כי היה אצלי איזה נוכל היום, אני אומר לו, שבא לאסוף בשביל ישיבה, ואפילו את השם של הישיבה הוא בקושי ידע. אבל למה אתה קורא לו נוכל? זה אח שלי. גם זה נוכל. שני נוכלים, מצאו שיטה. חסרים כאלה, יש כאלה אלפים. כן, אבל... יש כאלה באים פה לברייטון ביץ', לוקחים מכתבים מזויפים, חותמת, מה שאתה רוצה, חותמת של הרב עובדיה, $20. חותמת של הרב אלישיב, עוד $20. חותמת של הרב שח. כן, אבל האנשים האלה... הפרטים בעל פה, של הישיבה. נכון, אם הוא היה קצת יותר מתוחכם, הוא היה לומד את הפרטים. אבל יש כאן עוד נקודה. יש אנשים שאומרים, אין שום בעיה, תשאיר לי מעטפה ואני אשלח את הצדקה לישיבה. אפשר לשאול... או מתקשרים לישיבה. יש אנשים מתקשרים לישיבה. לברר אם הבן אדם הזה הוא שליח בשבילם. פעם הרב בכך סיפר לי שיש איזה אחד שמסתובב בפלורידה ואוסף כסף לישיבה, רק שהוא אף פעם לא ראה את הכסף הזה. חודשים. הוא על קואליסט בכלל. היה עולה קבלות, זה לא בעיה, אפשר להדפיס מהמחשב כמה שרוצים. כן. הצדקה.
כן. אני חושבת שלא משנה מי הבן אדם, בוא נגיד הבן אדם הזה שבא אליך, יכול להיות שיש משפחה והוא צריך כסף, והוא פשוט חושב... אז למה הוא צריך לשקר? שיגיד, אני אוסף לעצמי. לא. יש אנשים שאם הם יגידו שהם אוספים לעצמם, הם יקבלו פחות. אז שיגידו, אני אוסף למשפחה ענייה. זהו, הוא לא צריך להגיד שזה בשביל. אני אוסף למשפחה ענייה. יש כאלה באים, אומרים, אני אוסף למשפחה ענייה. אני בונגים, אני הולכת ברחוב, לא משנה מי אני אראה, אם הוא יצריך את זה משהו, אני אתן לו כל הכסף שיש לי בכיס, אם אני יודע. זה לא מעשה חכם. זה לא חוכמה לעשות מה שאת עושה. את פועלת מהלב, לא מהשכל. בוא נגיד, אני רואה איזה בן אדם ש... אם יבוא מחבל, חמאסניק, שמתכנן פיגוע נגד ההורים שלך בעוד שעתיים וירצה ממך תרומה, תעזרי לו? לא. למה לא? אוקיי, בוא נגיד... רגע, תעני על השאלה, למה לא? אם אני לא יודעת... למה לא? מסכן, הוא רעב. המחבל רעב. אני אתן לו כסף. לא תעשה את זה, אבל אם היא לא... אם אני יודעת... אם בא עכשיו איזה בן דוד שלך שמבקש ממך כסף, ובכסף הזה הוא הולך לחלל שבת, הוא צריך שיהיה לו כסף לדלק, לנסוע לאלץ. מאיפה אני יודעת? תתני לו. לא. אז רואים שלא לכולם מצווה לתת. אוקיי, בואו נגיד. בואו נתקדם. אני רציתי לקרוא לכם. זה כן יש לי דעת. טוב. אין פשוט לא מבינה. בקיצור, עצמיות אין מחילה מלאה. לא. עצמיות, על המעשה עצמו, על המעשה עצמו יש מחילה, אבל האנשים שנפגעו מזה, זה בעיה. לכן אנחנו אומרים מחטיא רבים. למה כתוב מחטיא רבים, אין מספיקים בידו לעשות תשובה? שמעתם או לא? אפשר לשאול אתך איזה משהו? נכון, שמתחתנים. זה נכון? זה נכון. זה נכון, אבל יש בזה כמה תנאים. למשל, אדם שמתחתן חתונה מעורבת, ימחלו לו על עוונותיו? יכפילו לו את עוונותיו. למה שימחלו לו? יש היגיון. אדם שעשה תשובה ביום חתונתו ומפסיק לעשות עבירות, אז זה כמו יום כיפור. כמו ביום כיפור שהתשובה מועילה, ככה ביום החתונה התשובה מועילה. אז ביום כיפור התשובה מועילה. אבל היא מועילה רק בין אדם למקום, לא בין אדם לחברו. אחד שהיה בחתונה, ובחתונה הזאת הוא חזר בתשובה בין העבירות של בין אדם למקום. אבל לא בין, הוא לא החזיר את הכספים שהוא גנב, הוא חייב. מה עוזר לו החתונה? הוא חייב לאנשים כסף, הוא צריך שלם, מה זה? כל אחד יתחתן ויפטר מהריביות שלו, מהתשלומים שלו. זה לא עובד ככה. כן. אני עדיין לא קיבלתי את התשובה שלי. נו. אני פשוט רוצה להבין מה, אם זה מצווה לתן צדקה, וזה צריך לבוא מכל הלב, ואני נותן צדקה, לא משנה מי, ונותן צדקה מכל הלב, זה גם מצווה, ולא משנה מה שהוא עושה, וזה, יש אנשים שאתה נותן להם צדקה. כל מי שבא ולא יודעים מי הוא, נותנים לו קווטר, משהו, כדי לצאת לידי חובה. מי שמכירים טוב ויודעים שהוא עושה בצדקה דברים טובים, שווה להשקיע בו. מי שלא מכירים, נותנים לו קווטר, לצאת לידי חובה, מה פתאום? לא, למה אתה לצאת לידי חובה? אנחנו גם לא קיבלנו תשובה. על מה? של הצניעות. אז אני עניתי לה רגע, אמרתי לה שעל עצם העבירה עצמה, בין אדם למקום, ברגע שמפסיקים ללכת בחוסר צניעות, ומתחרטים על זה, ולא עושים את העבירה הזאת, אז זה נמחל. אבל העבירות בין אדם לחברו הם לא נמחלים עד שלא מבקשים מהאדם עצמו מחילה. ובצניעות יש בעיה, כי אי אפשר להשיג את האנשים האלה. אז מה שכן, יש כאן דבר אחר, שכיוון שהקדוש ברוך הוא יודעים שאדם כזה הוא אנוס, שהוא אם היה בידו, היא באמת הייתה הולכת לכל הגברים האלה ואומרת מחילה וסליחה ושולחת אימייל לכולם, אם היה מציאות למצוא אותם, כל אלה שהחטאתי אותם, היא הייתה הולכת ומבקשת מהם סליחה, היא גם הייתה תולה מודעה אם צריך. רק כיוון שהיא במילא לא יודעת איפה הם, אז הקדוש ברוך הוא לוקח את זה מאוד בחשבון, ולכאורה זה יכול גם שזה יבטל לגמרי את העונש שמגיע עליהם, אבל תדעו, שלא, היא לא תקנה ב-100%. יכול להיות שזה נחשב 99%, 95%. עצם זה... אותו דבר על אשת איש. נתתי דוגמה. גם אשת איש, נכון שאתה מבקש סליחה, ונכון שלא תעשה את זה, אבל הבאת ממזר לעולם. זהו, זה כבר, זה מעוות שלא יוכל לתקון. חז"ל אמרו, יש דברים שאפשר לתקן, יש דברים שאי אפשר לתקן. למשל, אם לא עשית קריאת שמע בזמן, היום בבוקר, התעוררת ב-12. לא עשית קריאת שמע. זה שאתה עושה תשובה, מוחלים לך את העונש שהיית צריך לקבל על זה שביטלת זמן קריאת שמע.
אבל את השכר על קריאת שמע אין לך, זה מעוות, לא יוכל לתקון. אותו דבר רצח, רצח מוכלים לך את האבון של הרצח, אבל זה, את כל הסבל שמסביב, אתה עדיין צריך לבקש מחילה, מהאלמנה, מהילדים. אותו דבר אם אתה לא שילמת למישהו בזמן, היית חייב, נאמר, היית צריך שלם, אני יודע מה, בחודש אפריל, ונמשכת עד אוגוסט, ובסוף באת ונתת את כל הכסף, זה לא מספיק, אתה חייב לבקש ממנו סליחה על העיכוב, שימחל לך בלב שלם. איי, אתה אומר, אבל החזרתי לו בסוף. זה לא ראייה שהוא מחל לך, הוא עדיין כועס עליך מאוד. ארבעה חודשים האלה הוא יכל להשקיע, להרוויח כסף, הוא היה מקבל ריבית בבנק. חוץ מזה, ארבעה חודשים הוא לא ישן בגללך בלילה, מדאגות. יש פה הרבה קריטריונים. אולי בגללך גם הוא לא נתן הלוואות לאחרים, כי כבר הוא אמר, תראה, אם זה לא יחזיר לי, אז אני אשאר בלי כלום. ואחרים נפגעו, והעניים שבאו וביקשו לא קיבלו צדקה, יש לזה הרבה השלכות. בואו אני אקרא לכם קטע שאתם צריכות לדעת אותו בעל פה. אז בקיצור, אין תכנה למה שבן אדם עושה. הנפש החוטאת, הנפש החוטאת היא תמות. שומעים? הנה אני קורא לכם מה כתוב. הנפש החוטאת היא תמות. שומעים? מה קרה? אמרתי לה, יש לה מזל שהיא רק בת 17. כן. את יודעת מה החוכמה הוא? לא לאגור קופת שרצים שאחר כך נצטרך להזיע כדי להתפטר מהם. האדם הוא חכם עיניו בראשו. אל תהיו כמו אלה שאומרים, האומר אחטא ואשוב, אחטא ואשוב, מה ההמשך? אין מספיקים בידו. למה החז"ל אמרו את זה? מה אכפת לך שיחטאו, בסוף יעשו תשובה, זה כאילו לא עשו כלום. אלא לא, הקדוש ברוך הוא אמר, מה זה צחוק? איך השם אכל, היה איזה רשע אחד שכל החיים שלו חטא וכש... מנשה. לא, כן, כל הזבור. נכון. אז איך עולם שהוא הבא? ובסוף הגמרא אומרת שמנשה אין לו חלק לעולם הבא. 10 הרוגי מלכות. אלה שזרקו את יוסף לבור, האחים, חזרו בגלגול של 10 הרוגי מלכות ומתו על קידוש השם. מה, הרי הם ביקשו מיוסף מחילה, יוסף מחל להם בלב שלם. אבל השם לא מחל להם בלב שלם, הוא גלגל אותם והרגו אותם הרומאים בדם קר. על זה שזרקו את יוסף לבור. מה רואים מפה? שגם לפעמים שנראה שהתשובה שלך היא 100%, יש בה עדיין ליקויים. רבותיי, חוסר צניעות, עצה שלי, עצה שלי, יש דברים שלא מתעסקים איתם. חוסר צניעות זה בראש הרשימה. שבת זה בראש הרשימה. אישה, אני מדבר על נשים, חוסר צניעות ושבת זה שני דברים שלא מתעסקים איתם. לא יודע איזה יצר הרע יש לך, מה שלא יהיה לך, בשניים האלו לא מתפשרים כלום. לא מתקרב לחוסר צניעות ולחילול שבת. לא מתקרב. זה שכתוב שלשון הרע שקול כגילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה, כל מקום שכתוב כאילו או כ, זה לא ממש כמו. זה רק רוצים להבליט לך את גודל העבירה, ועובדה שהלשון הרע לא מוצאים להורג. אבל על חילול שבת מוצאים להורג. ועובדה שהלשון הרע לא כתוב שהוא לא יכול לחזור בתשובה, אבל על מחטיא הרבים כן כתוב שהוא קשה לו. לא. למה? אם אני אומרת משהו למישהו על אדם שלישי, אז יחטאת מישהו אחד. לא, אני לא יכולה להחזיר את זה. המילים יש להם נזק. לא, אז אני אומר, נכון שזה דבר, זה עבירה שמתגלגלת, זה נכון, אבל זה לא נקרא מחטיא הרבים, במכה מיליון, במכה 100,000, 10,000. צניעות זה לא 100,000. עכשיו, האם את אומרת באמת לשון הרע לעיני קהל, אז את צודקת, זה באמת בעיה. זה בעיה, אבל אנחנו מדברים עכשיו, תזכרו, זה, אני אומר לכם, זה גם רואים, זה גם רואים, לא צריך להיות גאון כדי לדעת את זה. קוראים את התנ"ך. ומתחילת התנ״ך ועד סופו, כל פעם שמוזכרת איזו אישה, באיזה סיטואציה היא מוזכרת, של צניעות או חוסר צניעות. זהו. כמעט ולא מדברים על נשים כלום בתורה. רק כשהקדוש ברוך הוא רוצה לשבח מישהי, מדבר על הצניעות שלה. שרוצה לגדף מישהו, מישהי, מדבר על החוסר צניעות שלה. זהו. כמעט ואין שום, תראו, תקראו לאורך כל התנ״ך, רק על זה הקדוש ברוך הוא דיבר. מה יש? למה הוא לא? מה, אישה היא לא בן אדם? הוא לא יכל לדבר גם על דברים אחרים אצלה? למה רק בדבר הזה כל הזמן מתמקדים? אותו דבר בתלמוד. כל פעם שרצו לדבר על אישה, הזכירו אותה או בסיטואציה של אישה עושה רצון בעלה, נאמנה, ישרה, מגיע לכתובה, מכסה את השיער, לא מכסה את השיער, מגיע לכתובה, איבדה את כתובתה, התייחדה עם גבר, רק על זה מדברים על נשים. כמעט ולא, אין, בתלמוד, למיטב ידיעתי, אין בתלמוד
שום דבר שמדברים על אישה מחללת שבת למשל. לא מדברים על זה. לא מדברים על אישה שגנבה. לא מדברים על כלום. רק כשמזכירים נשים, היצר הרע, השטן התחפש לה, הכתיא אותה, עשה לה ככה, עשה לה ככה. או מדברים גם על חסד. כשמדברים בחסד, מזכירים נשים שהן עוזרות לעניים, שזה גם כן, כולנו יודעים שחסד זה דבר חשוב. בואו תראו, דבר חשוב. אם זה כל כך חמור כמו שאתה מציג את זה, זה לא אני מציג, זה התורה מציגה. אז למה אין את הצד השני של המטבע? למה אין כל כך הקפדה על הגברים של הלא תטורו אחרי לבנים? בטח שיש. אין לגברים לא כל כך... הרבה יותר מה שאת חושבת. אוקיי, אני גם ראיתי את זה בתורה. גם העיניים, גם הקדושה וגם העיניים, כתוב שאדם יכול ללמוד שנים תורה ובראיות אסורות הוא מאבד את הכל, את כל הקדושה שלו. אז איפה כל כך כתוב את זה בתנך כמו שכל כך מקפיד? כתוב, כתוב מאוד. התורה מדברת מאוד על לא תטורו אחרי עיניכם. איפה פעם אחת? לא, זה כתוב את זה בהרבה מקומות. וראה בך ערוות דבר ושב מאחריך והיה מחנך קדוש. יש הרבה דוגמאות על גברים, והתלמוד מלא בזה בלי סוף, באלפי מקומות. איך זה המגדר שצריך לשמור עליו? הלאה, טוב, הנפש החוטאת היא תמות. שימו לב, מילה במילה אני קורא לכם מהתנך, זה לא תגידו אני, כן? בן לא יישא בעוון האב. אבא שלך גנב, לא באים אליך בתלונות. אבא שלך אוכל חזיר, זה לא בעיה שלך, כן? הוא נהנש על שלו ואתה על שלך. אב לא יישא באבון הבן. הבן החליט ללכת לגנוב, האבא לא צריך לשלם את זה. הבן נואף, זה לא הבעיה של האבא. אלא אם כן, האבא אשם בזה. אז לפני עבר לא תיתן מכשול. הוא חינך אותו להיות בן בליעל, אז כל העבירות שלו, האבא שותף. כי אתה הבאת את זה לעולם, כן? זה כל הדברים בתורה, זה לא רק אבא ובן. אם ראובן החטיא את שמעון, גדול המחטיאו יותר מאורגו. אז כל הפעולות ששמעון יעשה בגלל ראובן, ראובן יש לנו בהם חלק. ונתתי לכם מקודם דוגמה על בן גוריון. שאלו, אם השאלה הראשונה בשמיים, זה כאבת העיתים לתורה, שאל איזה רב גדול, מה, הקדוש ברוך הוא ישאל את דוד בן גוריון אם הוא קבע העיתים לתורה? שישאל אותו על זה שגזרו לתימנים את הפאות, על זה שהכריחו אותם חלל שבת, על כל מיני דברים שאכל שרצים ושקצים, שהוא ידע שאסור. מה אתה מדבר איתו על תורה בכלל? מה הוא? הוא היה בישיבה, הוא גדל בישיבה. אז עונים, מה התירוץ? שאם הוא היה לומד תורה, כל שאר הדברים לא צריכים לדבר איתו בכלל. לכן זו השאלה הראשונה לכל הגברים בעולם. לכן הקדוש ברוך הוא אומר, תדע חביבי, אם היית לומד תורה, לא היית גנב. באמת, נשמע, אם היית לומד תורה, לא היית נואף. אם היית לומד תורה, לא היית מחלל שבת, היית רואה מה חומרת הדין, איך היה לך אומץ. נכון שלכל כלל יש יוצא מן הכלל, אבל בדרך כלל רואים שמי שלומד רציני תורה, הוא מיד משתנה. אתם יודעים, יש אנשים פה מהשבתות אצל אשר בן טוב. אני כמה פעמים באתי לפה, כל פעם ברוך השם, השם עזר, שהיה התעוררות של כמה בחורים רציניים ובחורות, וחלק נהיו חרדים גמורים וחלק גם באו לישיבה. יש איזה אחד שבא לישיבה אחרי חודש, הוא כל כך השתנה אחרי חודש, שמישהו מפה מהשבתות, הוא ראה אותו אחרי חודש, הוא לא האמין. הוא אמר, לא יכול להיות שבתוך חודש עשית כזה דבר. תוך חודש של לימוד תורה, הבן אדם כל כך השתפר, שכבר כמלא זיהו אותו. למשל, הוא בא פעם אחת להתפלל איתם פה בשבת, וקצת התלוצצו, והוא היה לץ גדול הבחור הזה. ליצן גדול, הוא ברח משם. הלך לפינה השנייה. למה? כתוב במושב לצים לא תשב. זו התורה משפרת את האדם. אז הנפש החוטאת היא תמות. בן לא יישא באבון האב, ואב לא יישא באבון הבן. צדקת הצדיק עליו תהיה, ורשעת הרשע עליו תהיה. עד כאן ברור? כל מה שהצדיק עשה זה רשום לשמו. כל החטאים שהרשעים עושים, זה רשום לשמם. והרשע, מה זה רשע? מי יודעת להגדיר מה זה רשע? מה פירוש המילה רשע? בעברית. לא נראה רשע, אף אחד ממה יודעים מה רשע. מה זה רשע? מה זה רשע? מה עושה? עושה מה? יש כאלה שמפרשים שרשע זה אדם רך, זר. כן? שרשע זה אדם רך, זר. אין קשר בין רע לרשע. לא לטעות.
נכון שבעברית המודרנית, בעברית המודרנית לא תמיד מבדילים בין מילה למילה. למשל, חטאתי, אביתי, פשעתי, תשאל את פרופסור בן יהודה או את המורה ללשון, מה ההבדל בין חטאתי, אביתי, פשעתי, הוא יגיד לך מילים נרדפות. הוא לא ידע לומר שחטאתי זה בשוגג, אביתי זה במזיד ופשעתי זה על מנת להכעיס. הוא לא יודע, כי הם לא למדו תורה, הם רק יודעים לפרש לפי ההבנה שלהם, לא לפי העומק של הדברים. גם הרבה דברים שפרשו בעברית, אנחנו, השפה שלנו מאוד מאוד מוטעת. הרבה מילים שאנחנו משתמשים הם הפוך ממה שהתורה אמרה, בדיוק הפוך, דבר והיפוכו. דבר שהתורה אמרה מילה, היא התכוונה ככה, ואנחנו, איך שאנחנו מבינים, זה בדיוק הפוך. יש איזה ספר שלם שמראה את כל הטעויות בלשון העברית המודרנית, מלא, אלפי מילים שמשתמשים בהם, והם בכלל לא מה שהתורה התכוונה. התורה התכוונה משהו או התלמוד, ובעברית המודרנית זה או שזה משהו אחר לגמרי, או שזה בכלל ההפך. עכשיו השאלה שנשאר לברר, אם עשו את זה בכוונה או בשוגג. קשה להאמין שעשו כל כך הרבה טעויות בשוגג. זה ממש נראה כקונספירציה, כדי לבלבל את היהודים החדשים המודרניים, הקומוניסטים שבאו, הדור החדש שהקימו את תל אביב וכל העיירות האלו, כדי שידברו הפוך מרצון השם. זאת אומרת שגם שכבר ירצו לעשות משהו מועיל, יגידו בעצם את הפוך ממה שהתורה התכוונה. אבל זה לא הנושא כרגע. בכל אופן, אז הוא כותב ככה, רשע פירושו אדם שעושה עבירות במזיד. יכול להיות שיש לו לב טוב מאוד, רחמן, מנתה, משק ילדים, אוהב בעלי חיים, רואה עני ובוכה עליו. אדם כזה נחמד, הוא לא רב, הוא לא כעסן, הוא יש לו מידו דרך ארץ, אבל נתגלח בתער, שם קצף, כל בוקר נתגלח בתער. לא שומר שבת, מדליק טלוויזיה, רואה כדורגל בשבת. אבל אדם מאוד נחמד מבחינתו, אבל הוא נקרא רשע, מכיוון שהוא עושה עבירות במזיד. אם הוא לא יודע כלום, גדל כגוי, זה כל החיים שלו שוגג אחד גדול. קשה לשים אותו בקטגוריה של רשע, לכן יש קטגוריה שנקרא תינוק שנשבע. כאילו שהגויים חטפו אותו שהיה תינוק והוא גדל כגוי. אחד כזה לא דנים אותו כיהודי רגיל. יש לו קטגוריה ומשפט אחר לגמרי. דנים אותו על דברים אחרים, על חוסר הכרת הטוב, על זה שהוא לא ראה את הבורא בבריאה, על זה שהוא לא ראה השגחה, כמו שדנים גויים. אבל אחד כזה שגדל ויודע שיש שבת, הוא שמע בישראל, שבת, והחרדים צועקים שבס, שבת, ופיקוח נפש, וצועקים, ולא אכפת לו, הוא לא הולך לבדוק. אז יש פה כבר מזיד, אדם שלא בא ללמוד. אז הוא רשע? מציעים לו ללמוד תורה, והוא מסרב ללמוד. זה כל העבירות שלו הם מזיד. מי שהציעו לו ללמוד, ואמרו לו והזהירו אותו, למשל, אחד ששמע את הרב אמנון יצחק, אפילו שתי דקות, אומר כמה דברי חוכמה, ומצא חן בעיניו, מעניין, יפה, לא ידעתי, ולא המשיך לבדוק, אין טיפש יותר גדול ממנו. מה נגיד שדיבר בזה עניין שהחילוני לא ידע? עכשיו זה עניין את החילוני, אני רואה בעצמי, אני הרבה פעמים נתקן לדבר איתם, 3-4 דקות אני אומר, הם נשארים פעורי פה, כמו השבתון הזה שהיה. אמרתי כמה דברים, אני רואה את הקהל עמומים ככה, הם לא חלמו על זה, פתאום הם כאלה מבוישים על השטויות שהם אמרו עד עכשיו, כי זה הכל בורות הרי. מה כל הצעקות שאנשים מתווכחים? לא מידע. מי יכול להתווכח על תורת השם? חוסר ידע גורם לך למרוד בתורה. אין אחד שהוא ידען שימרר בתורה. זה אין. כל המושג הזה חזר בשאלה, זה הכל אחיזת עיניים. הוא אף פעם לא היה חרדי, זה הכל בלוף. זה יקפו עליו והכריחו אותו, הרביצו, הפעילו עליו לחץ חברתי, הוא גדל באיזה גטו סאטמרי, באיזה שכונה במאה שערים, אף פעם הוא לא ידע שהתורה היא אמת. אתם יודעים כמה חסידי סאטמר יש לי, ששולחים לי אימיילים ומטלפנים לי בטלפון, שהצלתי את החיים שלהם והבאתי אותם לידי אמונה, שלא היה להם אף פעם אמונה בכלום, שכל מה שהם עשו זה רק מהלחץ החברתי, אבל הם שנאו את זה. ועכשיו שהם ראו את ההוכחות, נחה דעתם, נהיה להם חשק להיות דתיים. למה? כי זה דרך האדם. אדם שהוא לומד דברים ומק סנס, נכון? אם אדם רואה שדיאט קולה מביא קנסר, הוא לא ידע עד היום. עד היום הוא נהנה, הרביץ פחיות מהבוקר עד הערב. פתאום הוכיחו לו במעבדה שזה מביא סרטן.
אז עכשיו... סיגריות, אותו דבר, תראה אנשים מעשנים. סיגריות זה משהו אחר. סיגריות זה תאווה. גם הכל זה תאווה. סיגריות זה גם תאווה. נכון, נכון. אין... מה זה שייך עכשיו? לא, יש הבדל עצום בין ידיעה. סיגריות זה תאווה שקשה להתגבר עליה. גם הכל. עבירות זה גם. לא נכון. לא כל העבירות זה תאווה. עצי הרע זה כל כך... לא כל העבירות זה תאווה. יש עבירות שזה תאווה. למשל תאוות נשים, תאוות אוכל. כן, אבל יש דברים שזה לא תאווה. למשל, אדם מביאים לו, הוא הולך למסעדה. יש שם סטייק בקר טעם גן עדן. ויש סטייק חזיר, גם כן טעם גן עדן. שניהם טעימים. והוא אוהב את הבקר אולי אפילו קצת יותר. הוא אוכל חזיר. כדי להכיס. זה לא בא מתאווה, זה בא מרצון לפשוע ולמרוד. ממש ברוד בו. יש תאוות, זה אומר שהוא יתגבר עליו. יש דברים שזה תאווה, ויש דברים שזה לא תאווה. למשל, לנענע לולב. מה הולך לו? שתי שניות לעשות ככה ולהגיד ברכה? זה בעיה? יש פה איזה תאווה לא לעשות את זה? איזה תאווה יש בזה? זה חוסר ידיעה, חוסר אמונה. זה לא, זה כלום, זה שטויות. מה אני בזבז את הדקה? זה לא עניין של תאווה. יש עבירות שהן תאווה. שאדם רוצה לו לעשות, והוא נכשל בגלל התאווה, שתאוות החומר הכניע אותו. אבל, ולכן יש לזה גם תרופה. בראתי יצר הרע, בראתי תורה תבלין כנגדו. התורה היא כמו אנטיביוטיקה, שיש זיהום שמתחיל לגדול בגוף, הוא כל פעם מחמיר. אז האנטיביוטיקה, כמה שלוקחים יותר אנטיביוטיקה, זה מוריד לגמרי את הזיהום, עד שהוא נעלם. מה קורה אם מפסיקים? חוזר הזיהום. התורה זה אנטיביוטיקה לכל החיים. ברגע שאתה מפסיק יום יומיים לקחת, איך כתוב? אם תעזבן יום, יומיים מעזבקה. הזיום גודל פי שתיים, חביבי. אתה לא יכול רגע לעזוב את השם. אתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. אם הדבק יפסיק, אתה נופל ונשבר. ולכן צריך כל הזמן לחזור בתשובה. כל הזמן. כל להמשיך לחזור בתשובה. ברור, זה דברים ברורים. ברור שהתשובה זה לא דבר חד פעמי. ברור שגם חסידי סאטמר יכולים לחזור בתשובה. לא, לא. זה שהם לבושים מוחרים. אני לא מדבר על לחזור בתשובה כמו אני מדבר, שעכשיו הם עושים את המצוות עם הבנה וידיעה, אז יש להם בזה חשק. אבל עדיין יש... כי אדם מבין. זה לא נוסחה מתמטית. ברגע שאני אדע ואני אבין, אז גמרנו אני אעשה. יש הבדל עצום בליישם. זה דווקא כן נוסחה מתמטית. זה מתמטיקה, אבל זה לא דיכוטומי. זה דבר בדוק, ואני גם אומר את זה לא רק מספרים, מניסיון של שנים, שאנשים מבינים מה זה תורה ומה זה יהדות, הרבה יותר קל להם לעשות את המצוות. אבל עדיין, אבל עדיין יש התנגדות. יש התנגדות. יש התנגדות. למשל בסמינר ערכים, אוקיי? משכנים אותנו יופי. אבל כולם, עדיין יש להם, אוקיי, שמעתי, ראיתי, הייתי, כל החיים שלי הייתי בשיעורי תורה. כן. ועדיין התנהגתי כמו שהתנהגתי. והיה לי מאוד נעים ומאוד קיבלתי את זה. אבל מפה לשלב של ליישם, אנשים אומרים, תשמע, נוח לי, זה הדרך חיים שלי, היה לי נוח ללכת עם מכנסיים, היה לי נוח... זה תאוות, נוח לי זה תאוות, עצלות זה תאווה. נכון. זה לא כזה פשוט, ברגע שאני אדע, אז האמונה אוטומטית תבוא ואני אשם את זה. לא, אבל אדם שעושה, עוד פעם אני מסביר, אדם שעושה ואין לו שום ידע או אמונה, זה סתם, זה דבר שקפו עליו. לא, אתה אומר שזה אדם, והוא עושה את זה... הוא שומע משהו והוא לא ממשיך לנבור. עם ידע הרבה יותר קל לעשות. הלאה, בואו נתקדם הלאה. עם ידע... והרשע כי ישוב מכל חטאותיו... חטאותיו אשר עשה, עוד פעם, תשימו לב טוב לכל מילה, והרשע כי ישוב מכל חטאותיו, הנה מדובר עלינו, שאנחנו מקווה שהיינו רשעים, כן? ועכשיו אנחנו שווים מכל חטאותינו, תמיד יש את המילה כל, לא לטעות. כל מקום בתורה שמדוברים על תשובה, ושב מכל חטאותיו, או מכל הרע אשר עשה, ושמרתם את כל מצוותיי. תמיד הקדוש ברוך הוא מדגיש את המילה כל. אל תעשה חצי, מה שנוח. תעשה הכל. כי התורה של השם, ברגע שהיא כולה יחידה אחת, אז רואים את האור הגדול. איך אומרים? משפטי השם אמת צדקו יחדיו. למה יש את הפסוק הזה? שרואים את האמת של הקדוש ברוך הוא, כשכל היחידה, כל הפאזל מורכב. אם יש רק את חצי מהפאזל יש לך בתמונה, חתיכה כאן, חתיכה כאן, שניים פה, שניים שם, לא רואים תמונה. אתה רואה סתם כתמים בכל מיני צבעים. ברגע שכל הפאזל מלא, או אפילו 90% ממנו מלא, כבר רואים תמונה. לכן כל מצווה ומצווה שאתה עושה מהתרי"ג מצוות, התמונה שלך כולה הופכת להרבה יותר מושלמת מקודם. זה לא ביחס ישר. אם יש חתיכה אחת בפאזל, לא רואים כלום. שניים עדיין לא רואים כלום. ברגע שיש לך 50, עכשיו יש לך כבר 51, רואים הרבה יותר. בין 50 ל-51 יש התקדמות הרבה יותר גדולה מבין 1 ל-2. מבינים מה אני אומר? לכן ככל שאתה עושה יותר,
הכל גם make sense יותר. פתאום אתה רואה איך כל המערכת הזאת היא מתלבשת להיות יחידה אחת מושלמת. אבל ברגע שאתה עושה קצת תפילין, קצת זה, אז אין לך שום סיפוק בתורה. אין לך הנאה בתורה, אין לך גם בקצת לימוד שלך סיפוק. כל דבר אצלך הולך קשה, בגלל שאתה לא מסור כל כולך לאמת. מי שבאמת לוקח כמה חודשים מהחיים שלו וחוזר יסודי, מאלף עטף, אלה אנשים שמצליחים בגדול ומהר. בתוך כמה שנים היה אצלנו אחד בישיבה, גוטמן, דוד גוטמן, קעקועים, צערות. היה כמו גוי גמור. בא למד שנתיים שלוש ועבד על עצמו חזק כל כך. הוא הגיע לרמה של רב, הוא גם מקובל וקבליס ולא עוזב את הספר ובעל מידות. במה שהוא עשה בשנתיים שלוש, בעל תשובה אחר לוקח לו 60 שנה. מה שהוא עשה בשנתיים. אתה לא יכול להגיד שהחוזר בתשובה הזה הוא רב ערך יותר מהבן אדם שכל חייו שמר תורה ומצוות. חוץ מזה, אני לא יכול להגיד, השם אומר. השם, לא כל בעל תשובה בעיני השם יש לו את אותו ערך כמו השני. מובן או לא? אחד שחזר 20% בתשובה ואחד שחזר 80%, מי נחשב יותר צדיק בעיני השם? השם קובע, השם יודע מה זה. איך אנחנו יכולים לעשות חשבונות של השם? מי השם חושב שהוא יותר צדיק? בן אדם? לא, קודם כל, אני לא אמרתי שאנחנו... אני לא חושבת שיש בן אדם... רגע, אני לא אמרתי... שהשם לוקח אותה בגלל, הוא עושה יותר מצוות, הוא יותר צדיק. אני לא אמרתי שאנחנו יודעים מה השם חושב על כל אחד ואחד. אני אמרתי שהשם יודע, לא אמרתי שאנחנו יודעים. אתה אמרת שהשם אומר שזה יותר צדיק וזה... ברור. אני לא מבין בזה. ברור, השם בחר את בצלאל שיבנה את המשכן, למה? בגלל שהוא היה הכי ראוי מכל עם ישראל. השם בחר את משה כי הוא היה הכי ראוי. השם בחר את דוד המלך מכל האחים שלו בגלל שהוא היה הכי ראוי. יש דרגות אצל בני אדם, לא כולם שווים. אנחנו לא משווים את עצמנו אחד לשני, אני לא מסתכל על עצמי. אבל קודם כל, עוד פעם, אתם קצת לא יורדים לסוף דעתי. אני מבינה מה אתה אומר. לא בטוח, אני לא בטוח, כי לפי התגובות שלכם נראה לי שאתם רחוקות מלהבין אפילו אחוז מה שאני אומר. אז אם יהיה לכם קצת דרך ארץ ותנסו להקשיב, תראו שלא יהיה לכם קושיות. למשל, הם מקשיבות, יושבות, הם יבינו בסוף. מי שכל שנייה קופצת, היא לא מבינה כלום. זה נקרא בלשון התורה, איסטרה בלגינה קישקישקריה. כל הזמן עושות רעש. תלמדו לשתוק, להקשיב, שעה, שעה וחצי, בסוף. סליחה, יש לי 5 שאלות. יש לי 10 שאלות. ואז מתחילים את הדיון. לא... שבא דרשן לדבר, אסור בכלל להקשות עליו. אתם לא יודעים דרך ארץ. אין מקשים על הדרשן. גם אם אתה שונא את מה שאתה שומע ממנו, בסוף, אני הייתי בטורונטו. הם לא למדו בחיים תורה, אנשים שם, הקנדים. הם קנדים, נולדו בקנדה, יהודים קנדים. אשכנזים, ספרדים, כל מיני עדות, אבל קנדים. לעולם, 5 פעמים הייתי שם, בערך 8 הרצאות, 9 הרצאות, לעולם אחד לא הפריע בשאלה, באמצע השאלה. כולם עומדים בתור בסוף הזה ובאים לשאול את השאלות שלהם. Excuse me, I hope I'm not keeping you, you know. לא, רגע, שנייה, את לא חייבת כל הזמן לקפוץ. את לא חייבת להגיב, אפשר גם להבליג. אני רק להגיד בהתחלה, לא לשאול שאלות. לא, אני לא צריך להגיד, זה דברים שצריכים לדעת. וחוץ מזה, גם לא אכפת לי. אני לא אכפת לי ששואלים קצת שאלות, אבל אני אומר, יש גם היגיון. את כבר שאלת 50 שאלות בהרצאה הזאת. זה מה שאכפת לי. אז בסדר, אז עוד פעם, אבל יש גם עוד אחרים בשיעור. ואחרים צריכים גם להתחשב בהם. לא, שיעור הוא לא... שאדם בא לשיעור, הוא לא משתלט על השיעור לעצמו. יש גם אחרים, צריך גם להשאיר לאחרים קצת סבלנות, שהם ישמעו. גם לא בטוח שכל מה שאת שואלת זה מעניין את האחרים, אבל לא אכפת לי, אני איש של שאלות. אני דווקא בנוי לשאלות ותשובות, אני מעדיף את זה, וגם שאלתי בתחילת ההרצאה אם יש איזה משהו שאתם רוצות לשאול, לדבר, אף אחד לא דיברה, רק התחלתי לדבר, כל 10 שניות, בום, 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 מי ימין, מי שמאל. זה לי לא אכפת, אתם לא מבינים, אני יכול לענות לכם עד הבוקר. השאלה, מה עם שער הקהל? מה עם שער הקהל? שער הקהל מתעניין בשאלות האלה שכל שנייה חוזרות אותו דבר, וגם אתם שואלת את אותן שאלות באותן וריאציות, כי אתם לא מקשיבות. אני כבר עניתי לכם, אני אמרתי, לא אנחנו קובעים מי צדיק ומי הרשע, כי אנחנו לא יודעים, האדם רואה לעיניים והקדוש ברוך הוא רואה אל הלב. השם יודע, היהודי הזה שווה 20 והיהודי הזה שווה 60, הם לא אותו דבר. יש לפעמים כתוב בשיר השירים, דודי ירד לגנו ללקוט שושנים. מה מסבירים חז"ל על הפסוק הזה? במקום להרוג 1,000 חילונים, הקדוש ברוך הוא לוקח חרדי אחד והורג אותו.
קורבן על כל עם ישראל. זה נקרא מת עבור הדור, באבון הדור. למה השם עושה את זה? כי החרדי הזה היה שווה במצוות שלו כמו אלף שלא שומרים. זה שומר קצת תפילין, זה קצת, אני יודע, עושה קידוש. כל אחד עושה 2-3 מצוות ביום, חיברו את כולם ביחד, זה הבחור ישיבה הזה. הוא כמו אלף. הוא מת בתאונה לא עלינו, הוא הולך לגן עדן אמנם, אבל במקום שימותו באלף, שמה חלק מהאלף האלה יעשו תשובה, שווה להשם. הוא לא הפסיד, והם קיבלו צ'אנס עוד כמה שנים שיחזרו בתשובה. אם הם היו מתים, אז גמרנו, כבר מאוחר מלחזור בתשובה. בכל אופן, לא לשכוח, כל אדם ואדם יש לו פוטנציאל מסוים שהוא יכול להגיע אליו. לא כולם יכולים להיות הרב עובדיה יוסף, גם אם הם ידמו 1,000 שנה. לא כולם, זה ברור. אבל הקדוש ברוך הוא בוחן את האדם בכמה רצית וכמה השתדלת. אותו דבר בצניעות. יש אישה שמטבעה היא פרוצה. מהיום מגיל 3 הלבישו את הערומה, כל מקום שהיא הייתה ראתה ערומים, זה כבר חלק מהטבע שלה. היא גדלה ככה, גדלה בתל אביב, בדיזינגוף, בקיבוץ, לא יודע איפה, בניו יורק. אז זה כל המהות שלה לכל הזמן רק על הגוף. מאז שהיא קטנה ראתה את אמא שלה שעות מול המראה וכל מיני פוזות ובגדים והולכת לשופינג וכל הדודים שלה והדודות. גדלה עם אנשים פרוצים. יום אחד היא רוצה לחזור בתשובה, קשה לה מאוד. זה הרגל הופך לטבע, זה כבר בתוך הגנים שלה, זה כבר אינסטינקטיבי בא לה. כל הדיבור עם גברים והחוסר צניעות וה... שיחות טלפון וכל המעשה זנות למיניהם, אז זה כבר בתוך השורשים שלה. אחת כזאת, אם היא חזרה 80% בתשובה, ואחת אחרת שמטבעה גדלה במקום שמרני, ששם אנשים היו שומרים על הכבוד שלהם ומתלבשים, בלי קשר לדעת, סתם לבושים, נגיד שהם היו אי סוסייטי ותמיד היו מקפידים איך להתלבש, ולבשו בגדים צנועים מטבעם, אפילו גויים לפעמים יש כאלו, אז אחת כזאת הרבה יותר קל לה להיות פתאום צנועה, כי היא צריכה לעשות סך הכל סטוויץ' של 20-30%. למי יש יותר שכר בשמיים? זאתי שעשתה התקדמות יותר גדולה, זאת שגדלה בתוך הזנות, ויצאה מזה אפילו ב-80%, לזאת שגדלה יחסית שמרני ויצאה מזה 100%, היא רבנית מבני ברק, זאתי של ה-80% נחשבת יותר צדיקה מהאי. אבל עדיין זה לא אומר שהיא לא מחתיאה אחרים בסיטואציות מסוימות. כל דבר ודבר, כשברוך הוא דן לגופו של עניין, גם קיבוצניק שחזר בתשובה ואחד שנולד בירושלים בשכונות החרדיות וחזר בתשובה, קיבוצניק יש לו הרבה יותר שכר, זה פשוט וברור. לפי לפום צערה אגרה, לפי הצער והמאמץ, ככה השכר בשמיים. לכן אדם שהוא חריף במוח ואדם שהוא סתום ושניהם לומדים, הסתום לא הבין כלום, כל היום מסכן, לומד, לומד, המוח שלו סתום, הוא לא מבין, מסכן. לימדו אותו 20-30 הלכות היום, אחד הוא לא יכול לחזור בסוף היום. תחזור איתו מחר עוד פעם את ה-20 הלכות האלה, גם הוא לא יוכל. תחזור איתו 700 פעם, אולי 2 הלכות הוא ידע בסוף. ויש אדם חריף, בא לישיבה, יושב חצי שעה, שעה, שמע 20 הלכות, הוא יודע הכל על המקום. על המקום, זוכר כולל. למי מגיע יותר שכר? לסתום שעבד יום שלם כדי ללמוד ובסוף למד הלכה אחת, או להוא שלמד רבע שעה ויודע 20 הלכות? זה שלמד אחת. אבל מציאות בפועל, מי עושה יותר עבירות? מי עושה יותר עבירות? ההוא שלמד יום שלם והוא יודע עכשיו רק הלכה אחת, ממשיך לעבור על ה-19 האחרות כל יום, כי הוא לא הבין, הוא לא זוכר, לא... אבל ההוא שלמד 20 הלכות, אז עכשיו 20 עבירות פחות הוא עושה, הוא למד שאסור זה בשבת. אז ככה זה עובד, אבל עוד פעם אני מסביר לכם. החשבון הוא מסובך מאוד, מאוד מאוד מסובך. יש כמה קריטריונים בשכר ובעונש. יש שוגג, יש מזיד, יש על מנת להכעיס, יש עם לחץ חברתי, יש בלי לחץ חברתי, יש עם הורים, יש עם סביבה, יש עם היצר הרע שהוא שונה בין אדם לחברו, יש אדם שנמשך לתאווה הזאת, יש אדם ש... זאת אומרת, יש כל כך הרבה קריטריונים בשכר ובעונש שאין בן אדם שיכול לשפוט את זה, אין. אדם לא יכול לתת למישהו עבירה או לא. לכן הקדוש ברוך הוא כתב במשפט, אין עונשים לפי ראות עיניו של השופט, אין כזה דבר. על הכל הקדוש ברוך הוא כתב לך מראש, מה העונש? חילול שבת מבלי יוצא מן הכלל, זה העונש. ככה זה העונש, גנבת 100, אתה משלם 200. למשל, למי היה מגיע יותר עונש, לכאורה? מיליונר שגנב 100 דולר?
או אני שבקושי יש לו מה לאכול שגנב 100 דולר? את מי היינו מאנישים יותר? אם בא אני ובוכה בבית משפט, מה אני אעשה? אין לי כסף, הילד שלי בוכה רעב. הלכתי, גנבתי 100 דולר, עכשיו אתם רוצים לקחת לי 200? למכור אותי לעבד? כואב הלב, לא? מבחינת הלב כואב, איך עכשיו ניתן לו עונש? ובא מולטי מיליונר שגנב למישהו מהכיס 100 דולר. למיליונר היינו אומרים, כן, לא תשלם 200, תשלם 20 אלף דולר. פושטק, פושע שכמוך. יש לך מאות מיליונים ואתה הולך גונב 100 דולר, תתבייש לך. ולעני, מה היינו אומרים? מבינים אותך, בסדר, פעם הבאה תשתדל. אבל התורה לא אמרה ככה. הדיינים, אסור להם להפלות בדין. גם אם אני גנב מביל גייטס, אני יודע מה, 10 דולר, וביל גייטס החליט לתבוע אותו, מכריחים את העני לשלם לביל גייטס, ואין אפליות. שופט יגיד לו, תרחם עליו, הוא מסכן, הוא יברכש ממנו. הוא אומר לו, פרינציפ, רוצה את הכסף היום, אין לך לשלם, תהיה עבד. לא יכולים לעשות כלום. חוקים יבשים, תשאיר להשם את החשבון. עכשיו כבר יודע, אם השם היה רוצה שהעני הזה ינצל, אז הוא היה מזמן לו את הכסף. לא זימן לו, העני הזה צריך עכשיו לעבור קצת איסורים. הכל חשבונות שמיים, אבל החוק הוא יבש. בואו נראה, רק נסיים את זה לפני שמסיימים. והרשע כי ישוב מכל חטאותיו. חטאותיו אשר עשה ושמר את כל חוקותיי, כל חוקותיי, ועשה משפט וצדקה. הוא עושה דין וחשבון לעצמו כל יום, כן? יום כיפור, ראש השנה, חשבון נפש, אלול, חודש הרחמים והסליחות, כל הדברים שקשורים בתשובה. הוא דן את עצמו, לא חיכה שהשם ידון אותו. אני השם, אני צריך להשתפר, אני קורא, לומד מוסר, כל הדברים שאנחנו נסים לעשות. ועשה משפט וצדקה, חיו יחיה לא ימות. עכשיו יש כלל, כל פעם שכופלים את המילה, חיו יחיה או מות יומת, הכוונה חיו בעולם הזה, יחיה לעולם הנצח. מות בעולם הזה, מוות לנשמה בעולם הנצח, כן? זה מה שנקרא קראת. חיו יחיה, אדם גם יחיה בעולם הזה, אין סיבה להניש אותו במחלות, במוות, וגם בעולם הבא יש לו חיים, הוא זוכה לכרטיס לעולם הבא, כיוון שהוא עשה תשובה ודין וחשבון לעצמו, חזר בתשובה. כל פשעיו אשר עשה, לא ייזכרו לו בצדקתו אשר עשה יחיה. בגלל שהוא נהיה צדיק, הקדוש ברוך הוא אומר, שחור על גבי לבן, לא צריך להאמין לרבנים. פשוט, כל חטאותיו, כל פשעיו אשר עשה, לא חטאותיו, פשעיו, פשעיו זה במדרגה הרבה יותר גרועה מחטא, חטא זה בשוגג, אבון זה במזיד, ופשע זה על מנת להכיס, אוכל דווקא חזיר בפנים של הרבנים בשבת, מבשל את החזיר ואוכל, להכיס, מדבר נגד הדת, מגדר, חזר בתשובה, מתחרט, מתבייש, הפסיק וכו', הכל נמחק. החפוץ, החפוץ, מות רשע, נאום השם אלוקים, הלא בשובו מדרכיו וחיה. מה, אני נהנה להרוג אותו? אני רק רוצה שיחזור מדרכיו כדי שיוכל לחיות. אין לי אינטרס להרוג אותו. כל העונש הוא יותר כהרתעה מאשר כנקמה, כן? ובשוב צדיק מצדקתו, היה בעל תשובה, נהיה צדיק, יום אחד בעט בהכל. הפסיד קצת כסף, הלך לו קצת קשה, אין לו ילדים, כל אחד והסיפור שלו. לא הצליח להתחתן, הוא כבר בן 60, וככה, איפה השם? 20 שנה אני חרדי, איפה הצדק? כל החברים הרשעים שלי בחילונים כבר יש להם ילדים, ואני בגיל כזה ככה בודד, ואין לי גם פרנסה, וגם חולה, ואין לי זה, ואין לי שלום בית. כל אחד יש לו נאומים הרי, מפה עד הודעה חדשה. מה אומר הקדוש ברוך הוא? הוא בשוב צדיק מצדקתו ועשה עוול ככל התועבות אשר עשה הרשע. מתחיל להיות חילוני, עושה מה שבא לו. כל צדקותיו אשר עשה לא תזכרנה. כל השנים שהוא שמר שבת, נתן צדקה, עשה מצוות, שמר נידה, כלום לא נחשב, הכל נמחק. במעלו אשר מעל, בגלל זה שהוא בגד בי ומעל, הכל הלך. ובחטאתו אשר חטא, בא מימות. ואמרתם, הנה, עכשיו הקדוש ברוך הוא עונה לכם על מה שעובר לכם עכשיו בראש. מה עובר לכם עכשיו בראש? אוף, איזה תקיף.
מה זה, איזה הגזמה. אני יודע מה כל אחת מכם חושבת עכשיו. מה? איך זה יכול להיות? איזה קיצוניות? בסדר, הקדוש ברוך הוא עונה לכם, הנה. ואמרתם, לא ייתכן דרך אדוני. איך אפשר לעמוד בזה? מה? זה בלתי אפשרי. איך אמרתם בתחילת הזה? אז בקיצור, אי אפשר לעשות תשובה. אי אפשר לעשות תשובה. מתעצבנות, קמות, עושות לי פוזות. בסדר, הנה השם אומר ככה. אמרתם, לא ייתכן דרך אדוני. שמעו נא בית ישראל, הדרכי לא ייתכן, הלא דרככם לא ייתכנו. אתם באים אליי עוד בתלונות, חוצפה שכמותכם. תבואו אל עצמכם בתלונות. נאום השם אלוקים, שובו ואשיבו מכל פשעיכם, ולא יהיה לכם למכשול אבון. אל תעשו לי טובה, תעבדו על עצמכם. יש לך ביקורת, תפנה אותה אך ורק לעצמך, תוריד את הגאווה הסרוחה שלך, ותתחיל לעבוד על עצמך, לנקות את הסרטן שבך מבפנים, שבסוף אתה תרוויח, אני לא ארוויח מזה, זה רווח שלך. אתה, אם אין אני לי, מי לי? מה פירוש המשפט הזה? אם אני לא אעשה תשובה, מי אעשה בשבילי? כן? השליחו מעליכם את כל פשעיכם אשר פשעתם בם, ועשו לכם לב חדש, ורוח חדשה, נפש, רוח, נשמה. ולמה תמותו בית ישראל? כי לא אחפוץ במות המת. נאום השם אלוקים, ואשיבו וחיו. בואו ננתח את המשפט האחרון ונתחיל לפקוד כולנו ביחד. מה כתוב פה? מי הבינה? אני חוזר עליו. כי לא אחפוץ במות המת. מה לא בסדר בפסוק הזה? כי לא אחפוץ במות המת, נאום השם אלוקים, ואשיבו וחיו. כוונה, תחזור בתשובה כדי שתחיה. מה הבנתם מהפסוק האחרון? עוד פעם אני קורא. עוד פעם, פעם אחרונה, צ'אנס אחרון. כי לא אחפוץ במות המת, נאום השם אלוקים, ואשיבו וחיו. מה הבנתם? השם לא רוצה למטה רשאים. זה גם זה חזרה, וגם אם זה יחפוץ, אז אל תהרוג אותו. רגע, הוא רוצה... לא הבנתם. חזקת. מה השם שלך? דנית. דנית? פעם ראשונה אני שומע את השם הזה, דנית. כמו דן, דנית. כמו דן. דן, אוקיי. יפה מאוד, כיוונה לעומק של הפסוק. הרבה מבינים את זה כמוך. שהקדוש ברוך הוא אומר, אני באמת לא מחפץ להעמיד את הרשעים, אני רוצה שיחזרו בתשובה כדי שיחיו. אבל יש כאן הרבה יותר עומק. הקדוש ברוך הוא מצעיר קבל עם ועדה בתוך התורה, בתוך התנ"ך. אני לא חפץ להעמיד את המת. איך אפשר להעמיד מת? תן לו פטיש על הראש עד מחר, הוא ימות, הוא מת כבר, מה? לא, לא חביבי. חילוני נחשב בעיניי מת גמור, הוא מנותק ממני. הוא מנותק ממני. מה כתוב בתורה? ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. משמע מי שלא דבק בהשם, הוא מת. הוא לא חי. בכמה מקומות בתורה, פסוקים מפורשים. שובו מדרככם הרעה, למען תחיה אתה וזרעך אחריך. מה זה למען תחיה? ומה עשיתי עד עכשיו? לא חייתי? משחק גולף כל שני וחמישי, סיגר, רולס רויס, נוסע בפרארי לטייל, שופינג, מסאז'ים, ג'טסקי, אוכל, סטייקים, שרתים בבית, עושה ככה בעם שרת, מה זה? זה לא חיים? אל תעשה בדיחות פה. זה שאתה הולך, נושם, בועט, חי כמו בהמה, אם זה היה חיים, הייתי עושה אותך שימפנזה. אל תהיה טמבל. אני הבאתי אותך לעולם בשביל שיהיה לך נקבה, שתשכב איתה, תעשה, תביא ילדים, תאכלו אוכל, תיסעו לטיולים, שזה שמתי אותך פה, הייתי שם אותך קוף בספארי. קופץ, משתולל, יש לו נשים, ילדים, יושן, שוחה, מה צריך יותר מזה? לא, אין לו מורגש 30 שנה, אין לו רופאים, אין לו זה, לא צריך את כל הכאב ראש הזה, לבוא לבית ספר, המורה קורא לך, הילד לא לומד, מי צריך? אין לו את כל זה. מה, והאוכל שלו נמצא בג'ונגל כמה שהוא רוצה. היום הכלבים באים לפח זבל, תבוא בבוקר. פיצה על הרצפה, אוף על הרצפה, עושים חורים בפחים, אוכלים כמה שרוצים. אם הייתי מביא אותך רק בשביל ללכת, לנשום וללכת, ולעשות כל מיני דברים ולנבוח, הייתי עושה אותך כלב, קוף. מה נקרא בעיניי חיים? שאתה מקושר אליי ואתה קרוב אליי.
ברגע שאתה רחוק ממני, ואתה חי חיי בלוף, ואתה משקר את עצמך גם בנוסף לכל, כמו רובנו, לא כולנו, אבל רובנו, שמנו כזב מחסנו, ככה כתוב בפסוק, כי שמנו כזב מחסנו, אוהבים להתחבא קבוע אחרי הבלוף. אני בסדר, איך קמים לי אנשים בשיעור? אני צדיק, אני לא מאשן, לא גונב, לא משחק סנוקר. יש אנשים קמים, אני צדיק. מה צדיק? אתה בורא, מורד בבורא עולם כל שבת, כל שבת, נותן לך כסף, אוכל, חמצן, אתה לוקח את זה ומשתמש בזה נגדו, הולך מדליק אש, נוסע במכונית, חלל שבת, דבר בטלפון. תורה אמרה, לא תבערו אש בכל מושבותיכם. מה אתה מבער אש? כתוב לא תבערו אש. אפשר לשאול את המושב? כן. אני אגיע לך, האמת, השיעור הזה, אני פשוט לא הבנתי אותו. אתה אומר שבן אדם שרחוק מיישר, זה שהוא עושה עבירות וזה, נכון? כן. בן אדם... נחשב כמת, נחשב כמת. אוקיי, בוא נגיד. אבל אם הוא חוזר בתשובה, הוא מיד נחשב כחי. מי אמר שאין תשובה? אתם שמעתם אותי שאני אומר אין תשובה? מי פה שמע שאמרתי שאין תשובה? יש עוד מישהי שהבינה את זה? שאין תשובה עד סוף. כן, אז הנה, אז אם אני מנסה... אז רגע, רגע, יש הבדל גדול מה שאת אמרת למה שהיא אמרה. אוקיי, אז... אני אמרתי שעל החטאת הרבים קשה מאוד לעשות תשובה מלאה בגלל שאי אפשר למצוא אותם. ולכן אמרתי לכם, בענייני צניעות, אל תשחקו באש. אל תסמכו על זה, היום אני בת 20, 30, לא משנה כמה, הרי באיזשהו יום אחד אני אהיה סבתא יחנה בסוף. בסוף כבר לא יהיה לי אינטרס להראות את עצמי ברחוב. אז אני אחזור בתשובה, אז אני אלבש שמלות, אז אני אחסה את הראש במטפחת, כי במילא לא יהיה לי מה להראות. היום אני צעירה, אני רוצה תשומת לב, אז תנו לי עוד 5-6 שנים למשוך ככה את העבירות, בסוף אני אעשה על זה תשובה. מי שמכם חושבת ככה, באתי היום להציל אותה מהמכשול הזה. אני לא חושבת. שיהיה קשה מאוד, יהיה אחר כך לעשות על זה תשובה. מאוד קשה, בגלל שיהיה לך מיליוני קורבנות, ואת לא תוכלי למצוא אותם. אוקיי. ויהיה קשה מאוד, למה לשקר אתכם? מה? פייר לשקר? להגיד לכם יהיה בסדר ולא יהיה בסדר? לא יהיה בסדר. אני לא חושבת שאני אעשה כמה עבירות, ואחר כך אני אחזור מתשובה, זה לא מה שחושבת. אבל מה? קשה לי בהרבה דברים. זה אומר בגלל היא לא עושה הכל, מנסה. אני אגיד לך משהו, תראי. אני אם אני קצת לא עושה הכל, זה קשה, אומר שאני מתה אצלו? אם זה קשה, זה טוב מאוד, זה אמור להיות קשה. קשה זה לא אומר שלא צריכים לעשות. גם לי יש הרבה דברים שקשים ואני מכריח את עצמי לעשות, כן? גם לי יש דברים קשים, מה? לפעמים אני גומר שיעור באחד בלילה, עייף מת, יש לי עכשיו שעה וחצי נסיעה הביתה, באים לי אנשים עוד שעה וחצי, שעתיים, בלבלים לי את המוח עם שאלות שאין להם אפילו גרם של היגיון, חלק מהם מסוממים, סתם הוזים כל מיני שטויות שאין בכלל שום קשר מה הם אומרים. אני צריך לשבת, לתת להם תשומת לב ולא לפגוע בהם. מה, זה לא קשה? קשה, לא? ולעשות את זה 1,000 פעם כבר רצוף. כל הדברים בחיים הם קשים. זה לא מה שאתה מצליח. זה קשה, זה קשה. כל הזמן קשה. זה קשה, זה גם כן חוצפה ועזות פנים, מה שאמרת. לא, אני אומרת, לא זה ספציפי, לא כל אחד מצליח. בסדר, את לא אמרת ככה. עכשיו את תיקנת את עצמך. אבל לא חשוב, בסדר. אני מוחה לך על זה, בסדר. בכל אופן, לא משנה, בסדר גמור. בסדר גמור, בסדר גמור, מחול מראש. רק שתדעו דבר אחד. זה שזה קשה, זה לא אומר שיש לנו... תירוצים. צריך, אני פעם באתי לרב קוק לפני 13 שנה, זה עם הציציות, הצדיק הגדול, שלו מתפלל 6 שעות ביום בעמידה, 6 שעות, שעתיים, שעתיים ושעתיים 18, מטבריה, שהוא בכלל לא נמצא בבית, הוא בערים באיזשהו מקום, כל היום לומד עם תלמידים, קבלה, הוא בא פעם במי יודע, בא הביתה, ידוע מי זה הרב קוק. היה לי הזכות ללכת לסמינר שהביאו אותו בתור אורח כבוד. באתי אליו, אמרתי לו, קשה, קשה. התשובה זה דבר קשה. תן לי ברכה שיהיה לי קל. אמר לי, לא, זה לא ברכה, זה כללה. אם אני אתן לך כזו ברכה. אמרתי, לא הבנתי. אמרתי לו, מה זאת אומרת כללה? אני רוצה להצליח. להיות צדיק גמור. אומר לי, אם אתה תצליח בשביל שזה קל, לא יהיה לך שום שכר, לא עמדת בשום ניסיון. החיים זה ניסיון, זה אמור להיות קשה. כמה שיותר קשה, יותר טוב. קצת יותר מאמץ, הרווח הוא פי 1,000. הרי חז"ל אמרו לך, מה, אתה לא קורא? יפה שעה אחת מצער, ממאה שלא בצער.
למדת שעה בעמל, לחות, חום, אין מזגן, אתה רעב, אשתך משגעת אותך, הילד בוכה, לא יודע מה, כל אחד והקשיים שלו, או למדת שעה עם מזגן, סיגר, יופי של מרצה, מורה, נוח, על הכיפק, איזה שעה נחשבת יותר? השעה עם המאמץ היא כמו 100, אז מה עדיף? מה עדיף? לשבת בכיף? או לשבת בעמל, עמל, רק אנשים, היצר הרע כל הזמן אומר, עזוב אותך, מה אתה עורק את עצמך? שם יש מזגן, נחמד, יפה, חדש הכל, מה אתה הולך מדרשייה, תראה הכל פה ככה, נזילה מפה, אין מים חמים, יש מדרשיות של מיליונרים, שם יש לך שנדליר בחדר, שלט, אתה מדליק, אתה לוחץ נוחה כפיים, נדלק לך אור, מה אתה מענה את עצמך? טיפש, כל יום של כאן זה כמו 100 שם. ככה זה, אותו דבר בישיבות. תראו, אצלנו בישיבה אין כסף למזגן. פעמים אין קפה חודש, לא יודע, שבוע, אולי אני מגזים, אבל יש מצבים שאין כסף. יש מצבים, אין כסף לרנט, יש מצבים הרבה יותר גרועים גם. אז מזה הקדוש ברוך הוא נהנה. שאדם תחת עול ולחץ, איך אומרים, איך כתוב? בצר לך ומצאוך כל הצרות האלה, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. ומה ההמשך? ושב השם אלוקיך וריחמך וכו' וכו'. בקיצור, אני לא אמרתי כלום, תדעו לכם, מה שאני מדבר זה בכלל לא אני. איך שאני יוצא מפה בכלל תשכחו שהייתי פה, רק תקבלו את המסר וזהו, תשבו לעבוד עליו. המסר הוא פשוט, כי לא אחפוץ במות המת, לא כתוב לא אחפוץ במות הרשע. זה גם כתוב, גם השם לא חפץ להמית את הרשעים, נכון? אבל כדי להבליט לך כל מילה בתנך, זה דברי אלוקים חיים. זה לא שיום אחד המרצה קם עם כזה מצב רוח, אז הוא אמר לא אחפוץ במות הרשע, ולמחרת אשתו קצת הצבנה אותו, אז הוא כתב כי לא אחפוץ במות המת. מה, פעם אתה מדבר? זה דברי אלוקים חיים, זה יותר מדוד ממחשב. ברגע שאמר לך לא אחפוץ במות המת, זה כמו שדנית אמרה. מה אמרה? זאת אומרת, הרשע נחשב מת, פשוט מאוד. אז מה התועלת להמית אותו? במילא הוא מת, הוא מנותק ממני. עכשיו, אני אענה לך על השאלה. כולנו, מבלי יוצא מן הכלל, חיים ומתים כל הזמן. זאת אומרת, יש בחיים שעה שאתה חי, שעה שאתה מת, שעה שאתה חי, חצי שעה שאתה מת, יומיים שאתה מת, 10 דקות שאתה חי, כל החיים שלך זה חי מת, חי מת, כל הזמן, למשל. אתה בישיבה חודש לומד תורה, מהבוקר עד הלילה, אז אתה כל יום חי. הלכת לבין הזמנים, שבועיים חופש. באת לקינגס הייווי, בחורות, אנשים, חילונים, מוזיקה חילונית. התחלת להתנתק לאט לאט מהשם, בקושי יש לך חשק להתפלל, אתה בכזו סביבה, אנשים, חוף הים, הלכת להורים שלך במיאמי, לא צריך לספר לכם מה זה. אתה עכשיו שבועיים מת. שבועיים האלה אתה מת. עכשיו באת לישיבה, באמת למדת 3 שעות, אתה חי. שעתיים ישבת, דיברת רכילות בטלפון, שעתיים אתה מת. כל החיים שלנו, לא רק את, זה עליות וירידות. עכשיו בעליות, אתה מתקרב להשם, אתה מקבל חיות, הנשמה שלך מתעוררת. אתה מתרחק מהשם, אתה בתהליך מיטה. בסוף, מתוך ה-70-80 שנה שחיית, תוריד את השינה שישנת, שאתה אנוס, תוריד את, אני יודע מה, את כל השירותים וכל הזמן שצריך לשבת לאכול, כל הדברים האלה, תוריד את הכל. במילא כבר היה לך רק חצי חיים, כי השאר הלך על דברים שאין לך ברירה. מתוך ה-30-40 שנה נטו שיש לך, הקדוש ברוך הוא מודד כמה מהם חשבת עליו, כמה מהם עשית תשובה, כמה מהם עשית חסד, כמה מהם למדת תורה, כמה מהם התגברת על היצרים שלך, ואז זה, אתה מקבל שכר, זהו זה. כל החיים שלי הייתי מתה, זה מה שאתה אומר. לא רק את, כולנו, כל החילונים, עד היום שחזרו באמת, בתשובה. אני לא חיה רק כשאני מקשיבה לשיעור תורה. לאו דווקא, גם שאת עושה חסד, וגם שאת לומדת, וגם כשאת עובדת. ואת ישרה בביזנס, ויש לך אפשרויות לגנוב, ואת לא גונבת, ואני יודע, בעל ביזנס. גם באדם מטורבט לא יגנוב ולא יצח, בדוגמה, באדם שיכול להגיד שאני צדיק, מה, אני מחכה כפיים. פעם זה היה נכון מה שאת אמרת. פעם תרבות ויושר היה בדרך כלל חופפים זה לזה. היום אנחנו רואים שיפי הנפש הכי גדולים, חברי כנסת ושרים וראשי ממשלות, כולם הגנבים הכי גדולים. וגם השופטים בבתי משפט הם לוקחי שוחד וגנבים ונועפים והכל. זאת אומרת, פעם מה שאת אומרת היה נכון. היום זה כבר לא נכון להגיד את זה.
היום היושר של האדם הוא יכול לבוא משני דברים, או שהוא טבעי, נולד ישר, שאין לו יצר הרע לגניבה, אז ממילא הקדוש ברוך הוא חנן אותו בדבר הזה, כי הוא כנראה כבר תיקן את זה בגלגולים קודמים, לכן אין לו יצר הרע לגנוב. אבל מי שיש לו יצר הרע לגנוב, הדרך היחידה להפסיק להיות גנב זה אך ורק מוסר ותורה. אין שום דרך להיגמל מזה, לא על ידי קורסים ולא על ידי כלום. הדרך היחידה שהגנב ממיס את התאווה הזאת לגנוב, זה על ידי שהוא לומד מוסר, והמוסר מחליש בתוכו את התאוות גזל. ואותו דבר תאוות נשים. תסתכלו על הבחורי ישיבות. כשבחור ישיבה לומד גמרא בעיון, אין לו בכלל אהבה אמינה על נשים בכלל. אין לו שום תאווה. ברגע שיום יומיים מתבטל, מתחילים לו כל האירורים. קשה לי, אני צריך להתחתן, הוא בא לרב, לפקוט. למה? הוא מתרשל בלימוד. מי שלומד בעיון, בכלל אין לו אהבה אמינה. אני מכיר אחד, מרוב שהוא היה אוהב ללמוד תורה והיה לומד, באשתו הוא לא רצה לגעת. אשתו הייתה בוכה שבעלה לא רוצה לגעת בה. ולא שאשתו הייתה מכוערת או משהו כזה, לא היה חסר לה כלום. רק מה, מרוב שהוא היה לומד תורה, זה כבר ימיס לו את ה... גם שלומדים תורה, עוד נשאר תאווה, נשאר את תאווה, אדם צריך להיות לו תאווה מדי פעם לאשתו. הוא למד בכאלה מדרגות, אני חושב, 20 שעות ביום. הוא לא היה אכפת לו מכלום, הוא כל כך חייב ללמוד תורה, שכבר בשבילו זה היה עונש. הגיע למדרגה כזאת של... שכבר... הוא לא רק שימיס את היצר הרע, המיס אותו יותר מדי. גם זה לא טוב, צודקים, גם זה לא טוב. אבל יש לי, תורדים משהו? כן, עכשיו רק שאלות, הנה, שאלות. זה אומר חילוני, נחשב כמה. חילוני אני מתכוון, אחד ששבת אצלו זה יום חול, זה הכוונה. אני רוצה להגיד לך, חילוני זה לא תביא. כל בן אדם הוא, הרי... כל אדם יש לו מדרגה אחרת, כל אדם, מסכים. יש אנשים חילונים שאולי לא שומעים שבת, אולי יודעת בדיוק מה, אני אומרת מה נכון ומה לא נכון, אני אומרת שיש אנשים חילונים שיש להם דרך ארץ ומוסר ויושר טבעי והגינות בין אנשים. את כבר בתוך השאלה שלך ענית על התשובה. לא, לא, אין, בכל השאלה, זה רק אמירה. מה שאני מנסה להגיד זה שזה לא, מה שאני מבינה ממך זה שכאילו אתה מציג את זה כמשהו שהוא דפוס. ולדעתי זה לא דפוס. לא, זה לא דפוס. קודם כל אני אמרתי מקודם שלכל אדם יש מדרגה אחרת, והמדרגה שלו נקבעת לפי הקושי. זאת אומרת, אם אדם הוא עכשיו במדרגה 80 ואדם במדרגה 60, אנחנו באופן טבעי מעריכים יותר את זה שבמדרגה 80. אבל אמרתי כבר מקודם, ואת חוזרת על אותה שאלה, כי לא יודע, אולי לא הבנת אותי קודם, אני כבר אמרתי שאנחנו לא יודעים מי יותר צדיק. זה שהוא נראה יותר ממנו, זה לא אומר שבשמיים הקדוש ברוך הוא מחשיב אותו יותר. כי זה של ה-60 הגיע, הוא נולד במדרגה של 10 מהחיים הקודמים שלו, והוא הגיע ל-60. הוא התקדם 50 צעדים קדימה. ההוא שב-80 נולד ב-60 ועלה ל-80, הוא השיג רק 20. מי נחשב בעיני השם יותר? למה להשוות בין אדם לאדם? מה אכפת לנו? מה אכפת לנו? אז אנחנו לא יודעים. לכן אנחנו לא יודעים. כתוב, אסור לשפוט אדם עד שלא תהיה במקומו. ואתה הרי אף פעם לא תהיה במקומו. אתה אף פעם לא תהיה המשה הזה. אתה לא יכול להיכנס לסיטואציה שלו, במדרגה שלו, עם היצר הרע שלו, רק אז אתה תדע מה עובר עליו. זה לא רלוונטי. זה, יש טעם לדעת. זה חשוב מאוד לדעת. כשאת באה לעשות ביזנס עם מישהו, כשאת באה לעשות עם מישהו, חשוב לדעת אם הוא צדיק או רשע. חשוב, נכון? כשאת באה להתחתן, חשוב לדעת אם הבן אדם צדיק או ישר. עכשיו, יש כמה דברים שמעידים על האדם ישר אם הוא צדיק או רשע. אבל זה לא אומר ב-100% שהוא צדיק, זה רק מראה אם הוא רשע. למשל, מי שמחלל שבת, זה לא נתון לוויכוח, יודעים שהוא רשע, נגמר. טוב לב, לא טוב לב, כל זה זה אירלוונט. מחלל שבת כתוב, הרי הוא כגוי לכל דבר. אין לו חלק לעולם הבא, בלי שום אפליות וסנטימנטים. בין בו טוב לב, בין בו רע לב, הוא לא מקיים את הבסיס של היהדות, נגמר הסיפור. עכשיו, זה ששומר שבת זה לא אומר שהוא צדיק. יכול להיות שהוא גנב, נועף, עושה כל מיני דברים אחרים. מי רשע בדרך כלל אפשר לראות, מי צדיק קשה מאוד לראות. זאת אומרת, אחד שהולך עם נשים ברחוב מחובק, אפשר להגיד עליו שהוא צדיק? אי אפשר, נכון? איי, אולי הוא נותן הרבה צדקה, יש לו זכויות. איי, אולי הוא תורם, אולי לומדים תורה בזכותו, אולי הוא, אני יודע מה, עוזר ליתומים, לא יודע מה, יכול להיות שיש לו קופה של זכויות. אבל הולך ברחוב עם בחורה חילונית, והוא הולך מסתובבים כמו גווידו וגווידואית, מסתובבים ברחוב ככה ביחד, אפשר להגיד עליו צדיק? אי אפשר. לא, אבל גם אי אפשר להגיד עליו רשע. בטוח שכן. מי שנוגע בנשים הוא רשע גמור.
לעבירה חמורה מאין כמוה, מה איתך? יערג ולא יעבור, כתוב. אני לא חושבת שבתורה כתוב כזה דבר. ואם כן, אני מסתערת. זה אחד משלושת העבירות. אדם שהולך עם חילונית, או חילונית שהולכת עם בחור, מה כתוב על זה בתורה? מה כתוב בתורה? זה אחד משלושת העבירות של יערג ולא יעבור. גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. עכשיו, המילה חילוני... זה נכון שיש חילונים בהרבה דרגות. יש חילוני 10, יש חילוני 20, יש חילוני 50, כל חילוני במדרגה אחרת. חילוני פירושו אדם ששבת זה יום חול אצלו. ברגע שבן אדם שומר שבת, הוא כבר יוצא מהקטגוריה הזאת של חילוני, כי השבת זה קודש, לא חול. אבל יש גם שומרי שבת רשעים, לא לטעות. יש שומרי שבת שעושים עבירות, גונבים בביזנס ונועפים. עכשיו עוד פעם, תשמעו טוב. כל אדם ואדם הוא קומבינציה של זכויות ועבירות, כולם. איך יודעים מה יש לך יותר? רק השם יודע, השם שוקל את זה בראש השנה. הרמב״ם כותב, יש עבירה שהיא שקולה כ-1,000 מצוות. עשית 1,000 מצוות ביחד, תחבר את כולם, נגיד שיש לך גוש בגודל של מטר, עבירה אחת מכריעה את כל המצוות האלה, מרוב הגודל של העבירה. ויש הפוך, יש עבירות קטנות, 1,000 עבירות קטנות, מצווה אחת גדולה שעשית היא מכריעה את כל 1,000 עבירות. לכן הרמב״ם אומר שאף אחד לא יודע לשפוט אדם. בגלל שאם יש לו מיליון מצוות ומיליון עבירות, זה לא אומר שהוא שקול. כי יכול להיות שהמצוות הן הרבה יותר נחשבות מהעבירות. זה הכל עבירות קטנות, ולעומת זו המיליון מצוות הן כולם ענקיות. אז האדם הזה הוא הרבה יותר צדיק מרשע. או הפוך. לפעמים אדם נראה כדתי, אבל כל יום יומיים הוא הולך לבחורה ועושה את העבירה. כל הפעם הזאת מבחינת משקל מכריעה לו אלפי מצוות שלו. בגלל שזה עבירות כאלה חמורות, עבירות של יחסי מין אסורים, זה העונשים הכי קשים בתורה. מי שילמד מסכת גיהנום יראה איזה עונשים מקבלים על כל נגיעה אסורה, על כל מראה אסור, על כל זרע לבטלה, על כל יחסים אסורים, הומוסקסואליות, גבר רווק עם רווקה, נידה, זה הקטגוריות הכי חמורות שיש. כמעט ואין על זה רחמים, זה דברים נוראים. ואנשים מזלזלים בזה בגלל שהעולם הוא פרוץ, אבל הקדוש ברוך הוא נתן אמת אחת. הוא לא כתב שהאמת הזאת תהיה עד שנת 1950 ומאז העונש מתבטל, אין כזה דבר. נשאר חמור כשהיה. בוודאי, לבזה אין ספק. זהו, אז אם ככה אנחנו הגענו להסכמות פחות או יותר. זה שיש מדרגות אצל אנשים, כולנו יודעים, גם אצל הדתיים, גם אצל החילונים. זה שכל מצווה ומצווה וכל עבירה ועבירה, לכל אחד יש קושי אחר, זה גם כן יודעים. אחד קשה לו לא לגנוב, אחד קשה לו לא לנוף. זה שקשה לו לא לגנוב, אין לו בעיה עם ניוף. הוא אדם ישר, הוא לא בוגד באשתו, אבל גונב בביזנס. והוא שישר מאוד בביזנס נועף. אז אתה שואל, איך זה יכול להיות? אתה כזה ישר ואתה נועף? אין לי תאווה לגנוב, אבל יש לי תאווה לנוף. אין לי תאווה לנוף, אבל יש לי תאווה לגנוב. לכן לא שייך להשוות ביניהם. זה הכל הולך לפי התיקון שלך. אותו דבר גבר ואישה. מה, מה שקשה לגבר קשה לאישה? לא. מה שקשה לאישה לא קשה לגבר. רואים את זה, רואים הבדלים. לכן תדעו, אתה יודע מי אתה. אתה יודע מה אתה יכול ומה אתה לא יכול. אם אתה תהיה עם אמיתי עם עצמך, תעשה חשבון טוב טוב טוב, תראה שכמעט כל העבירות שלך זה מזיד. ואתה כל הזמן עסוק בלשכנע את עצמך ולרמות את עצמך שאתה לא כל כך רע, זה בסדר, אתה בעל תשובה, באת מעולם שחור, קשה לך, זה לא הדרך להצליח בשום דבר בחיים. אחד שרוצה להיות זמר, ויש לו נגיד סטיגמה לא כל כך טובה, לא אוהבים את העדה שלו, והוא עני ואין לו קשרים, מלכתחילה אדם כזה צריך להשקיע הרבה מאמץ. עכשיו הוא צריך יותר להתאמץ מאחד אחר, אחד אחר זה יבוא לו בקלות. עכשיו אדם כזה שישכנע את עצמו שהוא לוזר, אני מקרה אבוד, אני באתי משם, יבינו אותי, לא יבינו אותו, כי בבחינות יכשילו אותו, אכפת להם איפה הוא בא. אתה צריך לדעת, אני צריך לעשות את המקסימום, השאר זה לא בידי, אבל מי בינינו עושה את המקסימום? מי כאן עושה 100% מאמץ בצניעות? מי כאן עושה 100% בעבודה על הגאווה שלה, על הדרך ארץ, על הכעס, על ההקפדות, על אני יודע מה, על כל מיני דיבורים אסורים עם גברים, על הכרת הטוב. הכרת הטוב זה כל הבסיס של היהדות. מה זה יהודי? מלשון מודה. מודה על האמת ומודה מלשון תודה.
מי בכלל מכיר טובה לחברה שלה שעוזרת לה וקנתה לה משהו במקולת והלוותה לה כסף? מי מכיר תודה לבעלת הבית שעושים לה כאן מי יודע איזה צרות, או לאלה שמממנים את המדרשייה ואלה שקונים את האוכל ואלה שדואגים לכם ואלה שמתפללים עליכם ואלה שקיבלו אתכם לפה? אין הכרת הטוב לכלום, רק כל הזמן הב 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 כמו כלב, הב לי, מגיע לי. זה לא רק אתם, זה בטבע האדם, זה בכל מקום בעולם, זה בישיבות, זה במקומות עבודה, זה בקבוצות כדורגל, כולם חושבים שמגיע להם, אבל זה לא הדרך להצליח. סליחה, תורה אמרה, אדם יחשוב שלא מגיע לך כלום, באת לעולם הזה לקבל כלום, אתה רק צריך לתת. לא באתי לקבל, באתי לתת. אם לא באתי לקבל, כגודל הציפיות, כך גודל האכזבות. אין לי ציפיות, אין לי אכזבות. מרוב שאתה מפתח ציפיות ולא נותנים לך רבע ממה שציפית, כל הזמן אתה מדוכה ושבור. לא נותנים לי תשומת לב, בטח, לא, אתה גפתן, אתה רודף כבוד, נתנו לך רק רבע מהתשומת לב שרצית, כל החיים שלך אתה מדוכה. אם היית בא ענב, אין לי שום ציפיות, אני אפר ואפר, היו דורכים עליך, לא היית סובל. מה גרם לך לסבול? גודל הציפיות. טוב, תנמיך את הציפיות. איזה שידוך מציעים לי? מי אתה בכלל? בדקת את עצמך בכלל? מה אתה כבר חושב שאתה אלוף העולם? קודם כל תבדוק, תבדוק כמה חוכמה יש לך, תבדוק כמה אתה באמת מבין. אני תמיד אומר, לפעמים אנשים נותנים לי נאומים בהרצאות, בדרך כלל זה קורה עם ישראלים, כי הישראלים כל אחד חושב שהוא דוקטור ליהדות. נותנים נאומים, מה אומרים ככה, זה לא נכון, זה ככה כתוב ככה, מקשרים כל מיני חצאי משפטים. למשל יש משפט מאוד מפורסם, איש באמונתו יחיה, עזוב אותי, תחיה אתה את החיים שלך, אני לא מפריע לך לשמור שבת, אני רוצה לחלל שבת, ללכת לחוף, איש באמונתו יחיה. לא כתוב ככה? לא כתוב ככה. כתוב צדיק באמונתו יחיה. מה עשה החכמולוג? לקח את המילה צדיק, שם במקומו איש, מותר לחלל שבת, מותר לנעוף, מותר הכל. עכשיו יש אחד שאמר לי, מה לא כתוב? לא כתוב אוהב השם, שומר השם את כל אוהביו ואת כל הרשעים? אמרתי לו, שכחת מילה בפסוק, כתוב ישמיד. אז זה מניפולציה בגרוש. יש אנשים שעושים אבל את מי הם מרמים באמת? את עצמם. אני תמיד אומר, אם אני אלך לכנס של מנתחי מוח, נגיד בפלורידה יש כנס של המנתחים הכי גדולים, ואני נכנס שם בשור, excuse me everyone, ככה צעקות, רעש, בא עם החליפה, עניבה, עם איזה תגיד, פרופסור, כך וכך. לא עושים ניתוחי מוח כמו שאתם רגילים. זו הדרך, כולכם טועים, זה צריכים, אל תבלבלו את המוח, צריך מכאן ומכאן, ועם המכשיר הזה, פתאום יתחילו לשאול, מי זה, מי? מי זה האיסטרה בלגינה קישקישקריה הזה? אקסקיוז מי סר, מאיפה אתה? מאיזו אוניברסיטה? אני מהמעברה בארץ, לא הייתי, בית ספר תיכון לא גמרתי. אז מה אתה בלבלבל לנו את המוח? יתפסו אותו, יעיפו אותו מהחלון, מה? 20 שנה יצחקו עליו בטלוויזיה, למה? סייג לחוכמה שתיקה, מה אתה נובח? אתה לא מבין כלום במוח, שתוק! אני יש לי בן דודה, שופט גדול בבית המשפט בחיפה. כל הקייסים של הטלוויזיה ששומעים הוא שופט אותם. הכי מפורסמים בארץ, עם ערבים, מחבלים, הפגנות, מה שאתם רק רוצים. משפטים בין בנקים. כשאני התחלתי להתווכח איתו על הדת, מה אהבתי אצלו? מה אמר לי? אין לי את הכלים להתמודד איתך. שופט גדול בבית המשפט, מכריע חיים ומוות של אנשים, שולח אותם למאסר, מי יודע מה עוד. מה אמר לי? אני שופט, אני יודע משפט, אני לא יודע יהדות. לעומק כדי להתווכח. אמר, אין לי את הכלים, אהבתי את המשפט הזה, זה שנים מנדד לי בראש. אמרתי לעצמי, אתה יודע מה? רשע, על פי היהדות, לפחות הגון. מה אמר? אין לי את הכלים להתמודד איתך. אתה אומר דברים, ואני לא בדקתי את הדברים לעומקם, ואני לא מבין, כל עוד שאתה צודק, אין לי את הידע, מה אני אתווכח איתך? לכן אני מנמיך קומה, שותק. לא אומר נכון, לא אומר לא נכון. אבל כמה שאנשים יותר בורים, יש להם יותר נאומים. זה טבע העולם. הרב בן ציון אבא שאול, 3 שעות התווכחו לידו בישיבה, על סוגיה בגמרא, 2 תלמידים. 3 שעות, צעקות, מביאים ספרים. בסוף התייאשו, תיקו, לא מצליחים, לא מגיעים להכרעה. בסוף אחד אמר לו, כבוד הרב, מי צודק? אני, הוא אומר לו, הוא צודק. למה לא אמרת מילה 3 שעות לידך, אנחנו מתווכחים על זה לידך בשולחן?
לא שאלתם אותי, אני לא דוחף את האב שלי לעניינים אחרים. היום אתה בא שואל דיירקשן ממישהו ברחוב, נגיד יש 4-5 חבר'ה, אתה שואל אחד איך מגיעים לזה, כל החמישה מדברים, כל אחד רוצה להראות שהוא יודע, לך פה, תפנה, לא, לא, עזוב אותו, לך ככה, לך ימינה, בסדר, לפחות הם רוצים לעזור. מה הנקודה? הנקודה שאני אומר, וזה צריכים לדעת, עזוב אותך מהבלוף שלך, תוריד את הגאווה, תוריד את האוויר מהמפרסים, תתחיל להעריך את עצמך באמת מי אתה, אפר ואפר, אנוכי, דוד המלך, אנוכי תולעת ולא איש, אפר ואפר, אפל אבלים הכל אפר, ואנחנו מה? אמרו משה ואהרון. אז מה, אנחנו נצלצל, נגיד, נסיים באיזה משל, הרמב״ם שמע שיש איזה גוי, שהגוי הזה אומרים עליו שהמידות שלו מושלמות, מושלמות. הרמב״ם אמר, איך יכול להיות? כתוב חוכמה בגויים תאמין, אבל צדיקות אצל הגויים, זה בלי תורה? צריך לבדוק טוב. הלך הרמב״ם לגוי הזה, אומרים עליך שאתה בעל חסד, אני יכול להיות במחיצתך 3 ימים? בבקשה, הכניס אותו הגוי, נותן לו חדר, מגבות, כל מה שצריך. אחרי 3 ימים שהרמב״ם עוקב אחריו, בא לו הרמב״ם, אומר לו, חביבי, אני 3 ימים עוקב אחריך, ואני נפעם, מימי לא ראיתי אדם כל כך בעל דרך ארץ ומידות וחוכמה כמוך, ויש לי קושיה חזקה מאוד. בתורה שאתה ואני מאמינים בה, כתוב שלא קם ענב יותר ממשה רבנו, כתוב והאיש משה ענב מכל אדם, ואני במו עיניי ראיתי 3 ימים עליך שאתה יותר ענב ממשה רבנו, יותר ענב ממנו, ראיתי מה אנשים עושים לך, הבא, צועקים פה וזה, בקשים עזרה, אתה עוזר לכולם, לא כועס על אף אחד, אין, מה זה? איך זה ייתכן? זה קושיה על התורה, אומר לו הרמב״ם. מה עונה לו הגוי? חכם יהודי, יש לי, אני כבר 30 שנה, הקושיה הזאת מטרידה אותי. אמר לה הגוי, אני 30 שנה חושב, איך יכול להיות שבתורה של השם כתוב שמשה היה הכי ענב, הרי מי היותר ענב ממנו אני? ככה הגוי, אומר הרמב״ם, עזוב, כולך בלוף. הכל חיצוני. המטרה היא לעבוד על הפנימיות, לא על החיצוניות. אין תוכו כברו, הרבה פעמים חז"ל אומרים, מבחוץ הוא נראה מלאך, מבפנים הוא רקוב כמו תולעת. כולו ריקבון, שקר, קנאה, פריצות, הכל. בחוץ יש הרבה בחורים עושים את עצמם אלופי העולם. כבר היה איזה אחד שבא לפה עם מסכות, בסוף מצאו אותו נועף עם נשים נשואות. ואיך שאמרו לי שבא אחד לפה עם פאות ארוכות ושם מסכה ומחזיקים את היד שלו במטוס, אמרתי להם, אתם תראו, ימים יגידו שהוא הנועף הכי גדול. אמרו לי, מה אתה משוגע? איך אתה מדבר עליו? צדיק גמור, נותן ברכות, הביאו אותו לברך איזה רב שגוסס מסרטן. אמרתי להם, ימים יגידו שהבן אדם הזה נועף. חכו, תראו. למה? שאדם שמתאמץ בלהראות חיצוניות, הוא בא לחסות על משהו. מבחינה פסיכולוגית, זה דבר ידוע בפסיכולוגיה, שאדם כל הזמן מדבר על משהו מסוים באובססיה כזאת וצועק ועושה הרבה צלצולים, איך אומרים חז"ל, הפוסל במומו פוסל, תח, תבוא תבדוק אותו. ובסוף, בסוף מה אמרו? שזרקו אותו מהארץ, ובסוף הוא גם קיבל את המחלה. בקיצור, תפסו אותו שהוא עושה עבר, ככה אמרו, אני יודע, אמרו שתפסו אותו עם נשים נשואות, ממש עושה עבירות עם נשים נשואות, והולך עם מסכה. הוא בא לאיירפורט, סר, תוריד את המסכה, רוצים לראות אותך, מי אתה בפספורט? אני לא רוצה לראות אותך, הוא אומר לה. שומעים? ואני גם את הפקידה, תוריד את המסכה, אל תסתכל עליה, תסתכל לצד. זה כל זה אחיזת עיניים. אנחנו צריכים לעבור לעצמנו מבפנים. מה אכפת לך מה אומרים בחוץ? אתה מבפנים. הכרת הטוב, א' ב'. מכיר טובה. אין לי ציפיות. אין לי קושיות, מקבל את הכל, לומד, משווה, משכיל, משתפר, עובד על עצמי, זה הכל. עשיר, יפה מאוד. אני גם כן יפה מאוד. נשואה, יפה מאוד. רווקה, זה רצון השם, גם כן יפה. הכל לטובתי במוקדם ומאוחר. מה יש לי לאכול את הלב? ככה השם רוצה אותי. מה, השם הרי יודע שאני מתאמץ, יודע שאני עושה מצוות, הוא רוצה אותי בעוני. הוא רוצה אותי רווקה. הוא רוצה אותי חולה. הוא רוצה אותי בלי עבודה כבר חצי שנה. ככה הוא רוצה אותי, מה?
אז אני יכולה עכשיו להוציא את המקסימום מהמצב הזה, או לבכות על מר גורלי ולהפסיד את הכל בסוף. מה אתה רוויח? יאללה, תתחיל לעבוד. בסדר, אני מסתובב ברחוב, אין לי כסף לאוטובוס. נו, מה נעשה? אין לי כסף לדלק, אני לא יכול לעבור, אנוס. נגמר. אני צריך לבקש נדבות, הלוואות, בושות. הבושה מחפרת על האבונות. מה שלא יהיה יוצא לך מזה טוב, אם אתה נורמלי. מה שלא יהיה. כל יום ברווקות, האיסורים האלה מחפרים אלפי עבירות. אנשים לא יודעים את זה. הגאון מבילנה נתן דרשה פעם על מסכת גיהנום בישיבה שלו. הוא תיאר את גיהנום מאלף עתיו לפרי דברי חז"ל והזוהר. אחד התלמידים נשבר נפשית. לא יכל לקום ללמוד יותר. שכב בחדר חודש. ראה מה הולך בגיהנום? קיבל פחד מוות. אמר, אני עבוד, אני עושה פה עבירה, שם עבירה. תראו, זה היה לפני 200 שנה, העבירות שלהם לא מתקרבות לעבירות שלנו. אחרי חודש, התלמידים באו והתפללו עליו, ועזרו לו, הוציאו אותו מהדיכאון שלו, מהמרה השחורה. הביאו אותו לגאון מווילנה, שייתן לו ברכה. הצליחו להוציא אותו מהמיטה. אמר לו הגאון מווילנה, אומר לו, אני כבר חודש לא מתפקד בגלל הדרשה שנתת על מסכת גיהנום. אמר לו הגאון מווילנה, חבל. אם הייתי אומר עוד משפט אחד, לא היה שום סיבה שתכנס לדיכאון. מה אומר לו? איזה משפט? שהאיסורים מחפרים את העבירות ומצילים מהגיהנום. האיסורים, העמל של התורה, כל העמל והמכות והצרות והאכזבות והביזיונות, מוחקים לנו את כל העבירות האלה. שבסוף אתה מגיע לשמיים, אתה אומר, איזה יופי, עשיתי כל כך הרבה עבירות ומחשיבים לי פה עשירית בקושי. איפה כל השאר? ועשיתי את זה גם, שהכל נמחק. למה זה נמחק למשל? עשיתי פעם ככה, איך זה שאתם לא שופטים אותי עליו? קיבלת איזה 3 ימים של כאבי גב. מה עם זה? הפסדת איזה בית שרצית. מה עם זה? קפאת בקור 10 דקות בתחנת אוטובוס. מה עם זה? הילד שלך עשה לך צרות, צער גידול בנים. מה עם זה? הבעל שלך עשה לך צרות. מה עם זה? 10 שנים היית רווקה אקסטרה. זה מחפר את האבונות. את אשר יואב השם ייסרו. שומעים? טוב, אנחנו סיימנו להיום, בעזרת השם, נקווה שהמסר עבר, למרות שהלך קצת קשה, אבל בסדר, אין ברירה. למה? קושייה זה דווקא טוב.